יותר, הפודקאסטים של ישראל. מה קורה בנות? איזה כיף לחזור אחרי תקופה ארוכה שלא הייתי כאן. ירח דבש, חתונה, תלמידות. בקיצור, אני סופר מתרגשת לחזור לכאן היום, כי יש לי האורחת הכי כיפית שבעולם. אני רק אציין שהפרק היום בחסות אקטיביה, ועוד על זה בהמשך. אז קבלו את האורחת הכי מוצלחת שלי עבר, שני פדר. שמת לב לחרוזים? אהבתי, את פשוט מלכת החרוזים. איפה זה? לא יודעת. אני לפעמים חושבת, יושבת וכותבת בלילה חרוזים. ממש, אין, זה פשוט יוצא לי, וזה מחלה, שכאילו, אני לא מצליחה להיפטר מזה, אני כל הזמן בחרוזים. אז, תקשיבי, זה טלנט. שני פדר, חיים שלי, חברה שלי, חייבת להודות, שיחת בנות, כאילו, אתן יושבות איתנו בסלון, אתן כבר מכירות את הקונספט, אז תציגי את עצמך למי שעדיין לא מכירה ועדיין לא עוקבת. אוי ואבוי, נכון, אז יאללה, אני מתחילה. אז קודם כל, תודה שהזמנת אותי. ברור. אני חייבת להגיד שבאמת כל הקונספט הזה, אפרופו טרנדים של פודקאסט, זה באמת הטרנד הכי גדול של נכון, התקופה האחרונה. נכון. והאמת שהסקס בעיר הגדולה, And Just Like That, ממש כזה, אפילו הגביר את הטרנד הזה. האמת שזה נכון. וכל פעם שצפיתי בזה, אמרתי, אני חייבת להיות בפודקאסט, לתרח, הנה, לא? אז את כאן. ואפילו כתבתי לך פעם אחת, ואני שמחה שאתה לא, אבל היה לי ברור שאת תגיעי לכאן. נכון. כאילו, את לגמרי היית ב-A-List שלי. חיים שלי. כי את, אנחנו יכולות לדבר על אופנה, אבל לא רק על אופנה. אופנה, טרנדים ומה שביניהם, את גם מנהלת קהילה מאוד מצליחה באינסטגרם, אז תציגי קצת את עצמך למאזינות שלנו, ואז אנחנו נגלוש לכל הפרטים הכי מעניינים. סגור. אז קוראים לי שני פדר. אני יוצרת תוכן, ויש לי קהילה שנקראת פדריישן. בעיקרון התוכן שלי הוא על טרנדים, כל מה שטרנדי, כל מה שנכון. בהמשך גם אנחנו נדבר באמת על כל הקונספט הזה של מה זה בכלל טרנד. כן. בהקשר של האינסטגרם. נכון. בהקשר של הקהילתיות, שזה גם חלק מטרנד. וזהו, התחילה דרכי בעולם האופנה, התחלתי בגיל 22, עברתי לגור בניו יורק. כן, בזמן שאני הייתי בטיול אחרי צבא, מאמי, שאני הייתה בניו יורק. נכון, התחלתי, האמת שבהתחלה הלכתי סתם, טסתי ללמוד אנגלית, כי אמרתי שאני חייבת לשפר את האנגלית שלי. כן. וזה ככה הפריע לי שבתור בן אדם שכל כך אוהב אופנה ולקרוא אופנה ומגזינים, שאני, האנגלית שלי לא 100%, אז נסעתי, טסתי, והתחלתי ללמוד ב אוניברסיטת קולומביה, בעצם קורס של, התחלתי בסמסטר אחד של אנגלית ללימודים, אנגלית לעסקים, אנגלית מדוברת, המשכתי אחרי זה לעוד סמסטר, והתאהבתי בניו יורק, על הדרך גם התאהבתי בבעלי הניו יורקרי. זהו, אז שאני נשואה, ושאני אימא לילי המהמם, שזה גם חלק ממי שאת ומה שאת, חלק גדול. וואו, אז התחלת בעצם בניו יורק, עשית את הקורס האנגלי. אז עשיתי את הקורס, ואז התאהבתי בניו יורק, אמרתי, אני לא חוזרת לארץ, פתאום נפתח לי, זה פתאום היה העולם הגדול, פתאום זה סינדרום. זה סינדרום, פתאום אני יושבת עם אנשים מכל העולם, פתאום אני מכירה אנשים, אני שאני כל היום, כל כך אוהבת אופנה, אני אוהבת אתרי אופנה, פתאום אני יושבת עם זאתי שהיא כתבת במגזין הזה שאני קוראת, וזאתי שהיא קניינית בבלומינדלס, וזאת שקניינית בסאקס, ופתאום זה הכל נראה לי כל כך כל כך זוהר. כל כך זוהר. וגם מחנה משותף עם עוד אנשים שהם לאו דווקא מהארץ. בדיוק, ופתאום את אומרת, וואו, אני רוצה להיות חלק מזה, אני יכולה להיות חלק מזה, אז למה שאני לא אהיה חלק מזה? כאילו, למה עכשיו לחזור לארץ? וזה היה ככה, קשה לשכנע את ההורים שלי, אני מודה. הם לא רצו. הם, כן. אתה, זה מדהיג שהבת שלך גרה כל כך רחוק. ברור. כמובן שגם אתה, עכשיו שאני מספר את זה נראה כל כך נוצץ, אבל זה מאוד, מאוד קשה. את לבד, סך הכל. את לבד, וגם משהו בישראליות, משהו בישראל, בתרבות הזאת, אין על המדינה שלנו. אין. אין. זה היה מאוד הכרחי שעשיתי את זה, בסוף גרתי שם 6 שנים, אבל כל הזמן שם הבנתי כמה מזל שאני ישראלית. וכמה את רוצה לחזור לארץ. וכמה שאין על הארץ שלנו. בסוף, בעלך, הוא גדל וחי בארצות הברית, והוא אמריקאי לכל דבר, ואת החזרת אותו לכאן. ואני החזרתי אותו לכאן, ואני יכולה להגיד לך שהוא מאושר כאן, ברמה שאני, יש מצב שאם עכשיו אני אגיד לו, בוא נחזור לניו יורק למשפחה שלך, הוא יגיד לי לא, שני, אנחנו נשארים. מטורף, שני. אין על ארץ ישראל, באמת, אין. אז חוץ מזה שהיא ציונית ופטריוטית, כפי שאתן שומעות, אגב, שני לקחה חלק מאוד מאוד גדול במערכה הסבא. ביחד איתי, ביחד עם כל המשפיענים בעצם, שבאמת נתרמו לכל דבר, זה גם במבצע שומר חומות, במאי שנה שעברה,
וגם עכשיו, עם כל מה שקורה עם מחבלה, ושלא נאמר את שמה כאן. חרדית. כן. זוכרת. אני ושני חלטנו מלא חומרי הסברה, ואנגלית, ומה לא. והיא גם גייסה לזה את כל הקהילה שלה, זאת אומרת, יש חלק מאוד מאוד חשוב, גם בהובלת טרנדים שהם לא קשורים לאופנה, וגם בהובלת טרנדים שהם לא קשורים לביוטי, אלא אפילו הובלת טרנד של הסברה לאומית עבור המדינה שלנו. ואני רוצה להגיד, אילו לפני שנמשיך, אם כבר מדברים על טרנד, שאני לקחתי את זה נורא אישית, בגלל שבלה חדיד למשל, היא יוצרת טרנדים, יש לה כוח מאוד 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 חזק. לגמרי. מה שהיא לובשת, זה מה שיהיה טרנדים מחר. היא תשים גופיה מרבולב, מלא בנות ירצו להזמין את הגופיה הזאת. ומה שהיא חושבת, זה מה שאחרים יחשבו. מה שהיא אומרת שהיא חושבת. כי בסוף את יכול להיות למחשבות שתשמור לעצמה. לגמרי. אבל זה שהיא כל היום חוזרת ואומרת ומוציאה אותנו באור כל כך שלילי. זה מסוכן, יש כל כך הרבה אנשים שמקשיבים לה. זה משפיע. שאין להם מושג בכלל מה זה ישראל, אין להם מושג מה זה ירושלים. אין להם מושג. לא מעניין אותם, אין אותם אופנה. היא גם, זה כל כך חסר אחריות, כי אני בטוחה שהיא לא נכנסת ובודקת כמה מקרי אנטישמיות היו בארצות הברית, ואני לצורך העניין קראתי אתמול נתון מזעזע, שאחד מתוך ארבעה יהודים עברו חוויה אנטישמית בארצות הברית רק בשנה האחרונה, שהשנה האחרונה בעצם זה מבצע שומר חומות, ושם התחילה את כל הקטע שלה, וזה פשוט חוסר אחריות הכי גדול בעולם. אני חושבת שגם במאי, כאילו, חווינו את זה ביחד, אני חושבת שהיה כזה סוג של כמו, ראינו כמה שטרנד הופך להיות ויראלי, שזה התחיל ממנה, ואז התחיל מהבנות המשפיעניות שמחנקות אותה ומתחנפות אליה. נכון, שאין להם שום קשר לישראל ופלסטיין. פתאום אמילי הזאת אמרת. נכון. התחילה גם לכתוב, ואני חושבת שהשיא היה, שהבנתי מה הכוח שלנו כאל משפיעניות ישראליות, שקנדל ג'נר גם, אתה יודעת, היא חברה שלה, היא מושפעת, לא מבינה, גם לרגע אלתה, ואז היא מחקה, בזכות זה שלא שתה תקנו, לגמרי. גם העוקבות שלנו, גם הם צריך לתת להם קרדיט. אני כל כך מסכים. הם גם התגייסו ועשו הפות. העוקבות זה הכל, בסוף אם אני ואת נפרסם משהו ולא יהיה לנו קהל, למי זה יגיע? העוקבות כאן זה הכל. ואני לא אשכח שפשוט קנדל מחקה את זה. נכון, ואז קימה העלתה משהו שהיה נראה כמו תמיכה בישראל. קימה העלתה תמיכה בישראל, ואז גם קנדל העלתה את זה, שלשום עם לא מגיע לסבול. בול. היא ממש שינתה, ובעצם ראינו ביחד איך אפשר מצד אחד לתת לטרנד להתפשט, ולסתום את הפה, ולא לעשות כלום, ולהגיד איזה בסה, שונאים אותנו, איזה בסה. חד משמעית. אבל אפשר גם לא. ואפילו שאנחנו קטנים, ואפילו שאנחנו, אני אתן לומר את זה, כמו מלחמה של דוד וגוליאת. נכון. כזה. אפילו שאין לנו סיכוי, כי בואו, בלה זאת בלה, ואנחנו, כאילו, אנחנו, מי אנחנו? דנית. נכון. שמכל הכבוד לנו. אבל עובדה שאפשר לשנות שיח. אפשר לנסות, ואפשר לשנות, ולהגיב, נכון. וכל אחד, גם בנות שמקשיבות לנו, וגם העוקבות שלנו, לגמרי. שחוקבות, יש לנו רק 1,000 עוקבים, כל רפורט ורפורט שלכם עוזר, כבר ראינו שזה משמעית. עזר. עובדה, גם במקרה האחרון עם סברובסקי, זה שסברובסקי ישראל, הזכיינית שלהם, התנערו מהקמפיין עם בלה חדיד, בואו, זה לא מובן מאליו, נכון. זאת אומרת, זה משהו, זה ללכת נגד סברובסקי העולמית, ולהגיד, אנחנו לא חלק ממה שאתם עושים, אנחנו לא חלק מהטרנד הדפוק הזה, ולשים לזה סטופ, ובואי, עם כל הכבוד, אני מניחה שזה גם יפגע בהם, בסופו של דבר, כי יש כאן איזושהי סולידריות ישראלית, נכון. וזה לא פשוט ללכת נגד משהו, אבל אני חושבת שכוחה של הרשת הביאה אותם ללכת נגד הדבר לגמרי. הזה. וזה מה שחשוב, להגיד תמיד את הסי, ולעסוק בהסברה, נכון. לא רק שקורה משהו, זה לא אמור להיות טרנד חולף, נכון. הסברה ישראלית. עכשיו, חשוב ישראלית. לי להגיד שאנשים אומרים, אתה קל ללכת למקום הזה של בואו נעשה חרם. כן. אבל חשוב להבין שבסוף מי אנחנו בעולם, בואי. נכון. המותגים שלוקחים את בלה זה מותגי ענק, דיור של הקוסמטיקה, מי אנחנו שנעשה חרם על דיור. אז אנחנו לא נצליח כנראה בחרם, הם לא יפשטו רגל בגללנו, הם גם לא יפחדו מזה, אבל לגמרי. מה שנצליח זה לשנות זה שיח. זה לשנות את השיח, כן. זה לעשות אותו ויראלי, לעשות כן. בז, כל תמונה שעולה עם בלה, פשוט נכון. להגיד טרור סופורטר, שממש ייכנס לאנשים לתת מודע. את אמרת את זה נורא יפה, כשהתכתבנו על זה בפרטי, את אמרת, דנית, המטרה בסוף זה שכל יחצן, כל סוכנות, כל מותג שירצה לקחת את בלה חדיד, יחשוב פעמיים. עצם המחשבה הזו, שלא הייתה קודם, זה גם תפגע וגם סוג של הצלחנו להשיג את המטרה. הצלחנו לגמרי, כן. שהבחורה הזאת שנויה במחלוקת. בדיוק. וחייב עוד דבר להגיד ש
הצלחה לא נמדדת ישר, כלומר, אם עדיין אנחנו רואים שלוקחים את בלה, לא להתבאס ולהגיד, אני ניצחה אותנו. נכון. זה בסוף ללונג רן, אנחנו בול. נראה את זה, ואני באמת, יש לי תחושה שזה משפיע, וזה אני מאמינה ישפיע, בזה מאוד. והמניה של הטרד, ובקרוב, אני מאוד מאוד מאמינה השם, בזה. רק להמשיך, באמת. לא רק לוותר. רק להמשיך, לא לוותר, בנות. הקם להורגך, השכם להורגו, סתם, אני לא, אבל אין מה לעשות, אנחנו מדינת ישראל, ואנחנו חייבים להגן על עצמנו גם בזירה של הרשת החברתית. הפרק הזה מוגש בחסות אקטיביה. שאלתם למה אנחנו ממליצים לשלב את אקטיביה בתזונה שלנו על בסיס יומי? התשובה פשוטה, כי זה יוגורט פרוביוטי שהוא פלא. בגביע אקטיביה יש מיליוני חיידקים פרוביוטיים ידידותיים שקוראים להם, חכו לזה, ביפידוס אקטי רגולריס. יש גם סיבים תזונתיים שמהווים מקור מזון לחיידקים הפרוביוטיים. בהתאם למחקרים שנעשו בדנונה, צריכת אקטיביה על בסיס יומי למשך לפחות 21 יום עשויה לסייע לתהליך העיכול האיטי. אז מה צריך? גביע אקטיביה וכפית בתאבון. נחזור שנייה לניו יורק בפן החיובי. אז את בעצם התחלת תואר בניו יורק, ב-FIT. זהו, אז הגשתי, ואז בעצם אמרתי, אוקיי, אני רוצה להישאר בניו יורק. כן. מה אני רוצה ללמוד? עכשיו, זה משהו שבאמת אני רוצה שהרבה בנות שמאזינות לזה יחשבו על זה. בעצם בתקופה שלי זה היה כזה ללמוד או תקשורת. או מנהל עסקים. או מנהל עסקים. ואז פתאום אמרתי, רגע, אבל מה עושים עם זה אחר כך? ואז הבנתי שאם אתה לא לומד מקצוע, למשל, אם אני לא אלמד רפואה ויהיה רופא, אם אני לא אלמד משפטים ויהיה עורכת דין. נכון. אז בסוף זה לא משנה בעצם מה אני אלמד. כלומר, אם אני אלמד מנהל עסקים, אז בסוף אני אעשה זה, לא יודעת מה אני אעשה. חד משמעית, זה תואר שהוא כללי. ואז אמרתי, אם כבר אני עושה תואר של כללי, אני רוצה ללכת למשהו שמעניין אותי. נכון. למשהו שאת יודעת מה, אז אולי לא יהיה לי בו עבודה אחר כך, אבל אני אשב בשיעור ואני אהנה. יהיה לך כיף. אני אנצל 3 שנים, 4 שנים, אני אנצל את התשלום שעולה לימודים. ברור. למשהו שמעניין אותי, לא רק למשהו שאני אמצא בו עבודה בעתיד. לפיתוח עצמי. כן, ואז ממש התעניינתי בתואר הזה, שנקרא מנהל עסקים ואופנה, ובתוכו יש כל מיני מסלולים. אני הלכתי באמת על מסלול של תחזיות טרנדים, ואני יכולה להגיד לך שלא פעם אמרו לי, כולל ההורים שלי, אבל מה תעשי איתו אחר כך? אין אופנה בארץ, מה? עכשיו כל הזמן הזה בניו יורק וזה, ובסוף אין כסף בתעשיית האופנה. וידעת אבל כאילו שאת חוזרת לארץ, לא חשבת להמשיך את המקצוע שלך שם? ידעתי שבחיים אפשר להגיד בחיים, כי אפשר לדעת מה יהיה, אני חושבת שאף אחד לא יודע איפה הוא יהיה, גם עכשיו, אי אפשר לדעת מה יהיה. נכון. אבל בלב שלי, באינטואיציה שלי, אני ידעתי שהמקום שלי כאן ושאני אחזור. אני לא ראיתי את עצמי מגדלת ילדים בניו יורק. כן, זה קשוח. זה קשוח. מאוד. אז למדת את זה 3 שנים? כמה זה? למדתי 4 שנים. 4 שנים. מה לומדים שם? כאילו, את אומרת מנהל עסקים ואופנה. נכון. אז בעצם זה, כמו תואר, זה בנוי מהמון המון קורסים, שבסוף זה מתחבר לכמו פאזל אחד. אז יש כל מיני קורסים כלליים, לא קשורים בכלל באמריקה, זה חייב להיות 2 שנים של הרבה מדעים, וליברל ארטס, אז למדתי שאני ממש שמחה על זה, כי זה דברים שאני נורא מתעניינת, ולא ידעתי עד אז שאני מתעניינת, שזה תולדות האומנות, והמון המון אומנות, והמון מדעים, וכל האבולושן, ודברים שכזה, אתה פחות הכרתי, אפרופו כדור הארץ, המון נושאים של קיימות. מה את אומרת? כבר אז? בטח, אז זה כבר היה אפילו מאוחר, כל הזמן, פרופו טרנדים, כל הזמן אמרו לנו שזה הטרנדים הכי הכי, הטרנד הכי הכי גדול, כן, שכאילו קיימות. באמת, יהיה שהוא רק ילך וישאר, כאילו, כן, ויתחזק. כן, לפחות זה טרנד חיובי. טרנד חיובי תגידי, לגמרי. תגידי, והאנגלית שלמדת מקודם עזרה לך בתור? עזרה לי מאוד, מאוד, עובד מאוד. עובד לך משתפשף תוך כדי. השתפשפתי תוך כדי, ואני חושבת שהאנגלית זה פשוט, אם את בן אדם שרוצה ללמוד, כל החיים ניסיתי ללמוד אנגלית, לא הלך לי. כן. לא, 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 לא הלך לי. בסוף ללמוד אנגלית זה לשבת ולראות טלוויזיה עם כתוביות באנגלית. נכון. גם אם לא מבינים הכל, לא צריך להבין כל דיטל, צריך להבין את המיין אידיה. כן, צריך להבין את ההקשר, ובסוף זה נכנס, בסוף זה נקלט. אני יכולה להגיד לך על מלא בנות שיודעות סלנגים שלמים בגלל הקרדשיאן, כי הם גדלו לזה. ברור, בואי, כאילו, אני. אז באמת, אז כל הקורסים, הפנסים האלה וזה, לא צריך, לא, לא צריך איזה, תקשיבו, מספיק שתקראו. גם מספיק, היום יש אפליקציה, זה כל כך קל. ממש, לגמרי, כאילו. לגמרי, ובאמת אני חושבת שהאנגלית זה אחד הדברים הכי חשובים. זה נכס. ובמיוחד היום בלי. שהעולם נהיה כל כך גלובלי. כל כך, היום אתרים ישראלים זה רק באנגלית. לא, חבל על הזמן, היום כל, כאילו, אנגלית זה ממש נכס, אז באמת אם לא הייתי עושה את זה, אני לא יודעת אם הייתי מתקבלת לתואר, ואז התקבלתי לתואר,
את יודעת. ואז למדת כאילו מנהל עסקים ואופנה ותחזיות רנדום, כאילו עם התמחות בתחזיות רנדום? כן, אז יש כל מיני מסלולים ויש כל מיני קורסים. למדתי קורס למשל של ציור, כמו שמעצבי אופנה לומדים. וואי, הייתי גרועה בזה, תקשיבי, מה זה גרועה, ממש. ונתנו לך איזה ציון? נתנו לי ציון, אני לא יודעת איך בכלל עברתי את זה. תשמעי, אני וידיים זה לא הולך ביחד. אבל איך באמת אפשר להכריח מישהו שאין לו שום קטע של ציור? לא חייב, אני בחרתי בזה, כי אמרתי, אני רוצה שיהיה לי גם את הידע הזה, זאת בוחרת המון קורסים. אוקיי. את לא חייבת, ואני שמחה שהתנסיתי בזה, כי זה גם לפעמים טוב לדעת. כי הבנת שאת גרועה בזה. בדיוק, לפעמים גם טוב לדעת שאת לא טובה במשהו. יש משהו שאני לא טובה, אני לא מושלמת. אני רוצה להגיד לך שאחד הדברים שלמדתי בתואר, ולא הרבה יודעים שהיום, רוב בתי אופנה, אני לא מדברת על שנל ועל המעצבים הכי גדולים, זה הכל, זה נקרא פיתוח מוצר, וזה בעצם גם product development, גם בזה היה לי כמה קורסים, זה בעצם שאת לוקחת טישרט למשל, אני סתם נותנת לך דוגמה, ואת אומרת, אוקיי, אני רוצה עכשיו לעצב טישרט חדשה, וטרנדית, אז את משנה אותה, את משאירה את הגזרה, את שמה כיס, את שמה פתאום כוכבים זה טרנדי, משבצות זה טרנדי, את שמה כזה. פסים. כן, וכל זה בתוכנות מחשב היום. אה, וואו. כן, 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 והיום רוב הבתי אופנה לא הכי גדולים, אני לא מדברת על אלה שמציגים, זה כזה, זה פיתוחי מוצר. אז כאילו משהו, הם לוקחים משהו קיים ופשוט מפתחים אותו כל הזמן. לפי הטרנד, בדיוק, כל הזמן עושים לזה אבולוציה כזאת לפי הטרנד. גם תכלס שני, כאילו, אפשר כבר להמציא את הגלגל היום? אני באמת שואלת. אני חושבת ש... אז אני חושבת שלפני זה אנחנו צריכות לדבר שנייה על מה זה טרנד, כי זה, לא דיברנו על זה כמו שצריך. אז בואי נדבר באמת. בואי נדבר על זה, על מה זה טרנד. אוקיי. אז קודם כל, טרנד, כולכם כנראה יודעים שזה מגמה. זה נטייה ל... אבל מה שאנשים לא יודעים, אנשים חושבים שטרנד זה מה שיש לכולם. כן. זה לא נכון. כשיש לכולם זה כבר סוף הטרנד. אוקיי. זה כבר המיינסטרים. טרנד זה... אה, וואו, זה ממש מעניין. טרנד זה הנטייה ל... זה שפתאום משהו קורה וכזה... ויש עליו דיבור, מתחיל הדיבור, ולטרנד יש אורך חיים. אורך חיים כמו של בן אדם. כלומר, הטרנד מתחיל מאוד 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 קטן. אוקיי. עד כמו תינוק שנולד, בצורה עוברית, הוא גודל. אז בדרך כלל בשלב הזה של שהטרנד עדיין עובר, על מי נראה אותו? את יודעת מה? בשלב העוברי אנחנו נראה אותו אולי בתצוגות אופנה, אולי שהם מלבישים את הדוגמניות לכזה בקסטייג' ולסטריט סטייל כזה. בקטנה, נגיעות. ממש בקטנה, אנחנו עדיין בקושי נראה אותו. אוקיי. ואז לאט לאט הוא הולך וגדל, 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 וגדל. אגב, שהוא רק מתחיל אז ברשתות אופנה הגדולות, אנחנו נראה את זה בקצת, נראה נגיד, סתם לדוגמה, מכנס מתרחב בצבע אדום. עכשיו, אז הם התחילו באחד כזה. אוקיי. כאילו, כזה, ממש, ממש, ממש קצת. ואז זה כאילו... הולך ומתפתח? כל עונה זה ילך והתפתח, עד שזה יהיה, יגיע לפיק. כל עונה זה ילך והתפתח? כן. הטרנד לוקח ממש זמן להתפתח? בוא נדבר על הוורוד. כמה זמן אנחנו מדברות כבר על הוורוד הזה? איזה 3 שנים. מתחילת הקורונה, והוא עדיין, ראינו שוולנטינו הוציאה קולקציה שלמה, הם הוציאו בוורוד. גם התיק שלך שבאת איתו. נכון, וורוד זה, את מבינה, אבל למה זה נראה לך 3 שנים? כי אנחנו דיברנו על זה וסיקרנו את זה מצורתו העוברית. הבנתי. את מבינה? אז זהו, אז אני רוצה שתבינו שאני מתעסקת המון בתחזיות טרנדים אצלה באינסטגרם עם הקהילה שלה, שאנחנו ניגע בזה תכף. אנחנו ניגע בזה. אבל אוקיי, אז בעצם את אומרת... אבל חשוב להגיד שהרבה פעמים שאני מסקרת טרנדים, אנשים אומרים על מה היא מדברת, היא התחלקה לראש, אני עושה סקרים. אני זוכרת שיצא נגיד הקובע טמבל. אמרתי להם, מי תלך אם זה... 90 בנות רשמו, אין סיכוי. כן, והיום אין מישהי שאין לה כובע טמבל בארון. נכון, וחשוב להגיד עוד משהו על טרנד, שבכלל, על כל דבר, גם באופנה, גם באמנות, הרבה פעמים משהו יראה לנו כמכוער. כן. וככל שנראה את זה יותר ויותר, ואין תתרגל לזה, הוא לא יראה לנו פתאום כמכוער. פתאום יראה לנו יפה. לא, זה יראה לנו פתאום. נסבל. כן. זה כמו שיש שיר חדש ברדיו, את שומעת אותו, את אומרת, פאק, מה זה הדבר הזה? איזה שטויות. ואת שומעת אותו כל הזמן, ואת בסוף מזמזמת את המילים, את גם עושה עליו קליפ. ואת רק רוצה לשמוע אותו, פתאום ושמה אותו באימון שלך. זה בדיוק זה, וזה טרנדים. אז כאילו, אז אני רוצה להבין, טרנד יכול להתחיל... אז רגע, שנייה, אז באמת אנחנו באורך חיים, את צודקת, סליחה, אני... לא, לא, זה סופר מעניין, תראי, זה שיחה קולחת, זה, בקיצור, אז בעצם ואז הוא מגיע לפיק שלו, לשיא, שיש את זה לכל העולם ואשתו. אז השיא שלו זה בעצם, את יכולה אפילו להשוות את זה לפסט פשן, זאת אומרת, כשהוא מגיע לזרה? למרות שזרה מאוד מהירים. זרה, אנחנו גם בהם ניגע עוד מעט, ומנגו ורשתות כאלה מאוד מהירים בטרנד, לפעמים הם מקדימים כבר את ה... הרי
הרי הם מקדימים את המעצב, הרי הבנתי. בתי אופנה עכשיו מציגים מה שיהיה להם עוד שנה. אוקיי. מה זרה עושים, רואים את התצוגה, הם לא מחכים לעוד שנה, הם גם פשוט מוציאים את זה. הם כבר מוציאים ישר, אבל גם זרה צריכים לזהות מה יתפוס ומה לא. נכון, אז כן, אבל זרה נגיד רואים את התצוגות אופנה האלה וישר מגיבים, ישר איזה... זה מטורף. אנחנו ניגע בזרה בהמשך, כי אני חושבת שכל הפסט פאשן זה באמת עולם ומלואו, אבל חשוב להגיד שהם נחלשים. הפסט פאשן. הם נחלשים. את יודעת למה? טרנד הקיימות. טרנד הקיימות, שני. אני יודעת, זה טרנד לגמרי. טרנד הקיימות. יד שנייה. בול. וגם אנשים פתאום מבינים שאיכותי, ומשהו נכון. שהוא יותר יקר ויותר בדיוק. איכותי. בדיוק. יכול לשמש אותם להמון המון שנים. להמון שנים והמון עונות, הרי מה קורה? בגלל שהם רוצים מן הסתם להרוויח יותר, הפסט פאשן, כי הם צריכים לייצר יותר, ברור. אז הם מורידים את האיכות של הבגדים, ובסוף חולצה לא מחזיקה לנו שלוש לא, כביסות. לא, הרי זה כל הקטע של פסט פאשן, כן. זה לתת לך בעצם את שנל, אבל במחיר שאת אוכלי לקנות אותו. נכון, אבל את יודעת, כאילו, בסופו של דבר, אם את חושבת על משהו שאת רוצה להשקיע, למשל, סמלה שחורה, יש מצב שעדיף לך לקנות סמלה באלף דולר, שעוד 20 שנה תתני אותה לבת שלך, כי אני יכולה להגיד לך שיש לי חברות שלוקחות מאימא שלהם. גם את לוקחת. כן, כן, נכון, נכון. פשוט אימא שלי, שהייתה בגילי, לא הייתה קונה בסכומים האלה, לצערי, אבל כן. לא, אבל תיקים וזה איזה כיף. נכון, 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 אבל לגמרי. אני רואה את חמותי ואת הבת שלה שהם חמותי נתנה לי עכשיו שריג של מיסוני. כן. שהיא לבשה כשהייתה בגילי. בוא נתקשיב, כאילו זה מטורף. כאילו לפני 30 שנה. יואו, שאני את חייבת בת. די, מה נעשה לך יצא? אתם רואים, זה לא אני עם הקשב וריכוזי, עכשיו אני כבר בילדים, לא, את צודקת. לא, אבל... למי תעבירי הכל? האמת שחלום שלי בת, אבל... תהיה לך בת חיים. אני מקווה, אי אפשר לדעת. נכון, כל דבר ביתו ובזמנו. כל דבר ביתו ובזמנו, אני לא בהיריון כרגע, לא מתכננת. יואו, אוקיי. אז רגע, ואז הוא מגיע לפיק, הטרנד, אנחנו חוזרים לאורך חיים. שאנחנו במיינסטרים כבר. לפיק, אחרי הפיק, הוא מתחיל לדאוך. כמו ממש, תחשבו על בן אדם, בן אדם שנולד תינוק, מתחיל להתחזק, בפיק הוא בסיס שלו, הוא רץ, הוא עובד, הוא זה, הוא פה, הוא שם, ואז הוא מזדקן. נכון. ולאט, לאט מתחיל להיות פחות חיוני, ככה בדיוק הטרנד, עד שבסוף הטרנד מת. ההבדל היחידי בין בני אדם לטרנדים, שבני אדם לא קמים לתחייה, וטרנדים תמיד יקומו לתחייה, טרנד תמיד חוזר, לא משנה מתי. זה הכי מעניין, אחת הסקירות שאני הכי אוהבת אצל שני, זה שטרנד פתאום קם לתחייה, והיא בכלל מראה לנו תמונות משנת 1930, לא יודעת מה, שזה מטורף. נכון, נכון, זה מטורף. הטרנדים תמיד יקומו לתחייה, תמיד הם, אנחנו נראה לפעמים כמעט אותו דבר, זה מפחיד לפעמים לראות את זה, שזה כאילו... באמת, שאנשים לבושים אותו דבר, נכון. כמו בשנות ה-70, כמו בשנות ה-20. נכון. עכשיו נגיד, אנחנו רואים ממש את התחזקות של שנות ה-20, זה מטורף, זה לפני... זה המט גאלה. 100 שנה. כן. עכשיו, אם... נכון. הנושא של המט נכון. גאלה היה האופנה הזו. עכשיו, אנשים באו ושאלו אותי, איך ידעת, הרי אני דיברתי עם הקהילה שלי על זה ששנות ה-20 יהיה הכי מטורף. כן. כאילו... הרבה לפני שזה נהיה, אז הם אומרים לי, איך ידעת? איך ידעת באמת? אז קודם כל חשוב להגיד שזה, אתה, עם כל הכבוד ללימודים שלי, ויש הרבה כבוד, כי באמת למדתי דברים שאין דברים כאלו שם, mm-hmm. באמת לכל החיים אני אזכור, אבל זה גם המון המון אינטואיציה. בעצם זה המון טאץ' אישי, זה כמו מעצב. כל אחת יכולה ללמוד עיצוב אופנה, אבל לא כל אחת תהיה קוקו שנל. נכון. כאילו, את יודעת, זה... אבל מה זה אומר אינטואיציה? איך את עכשיו יודעת לקום בוקר אחד ולהגיד, שנות אז... ה-20 יהיה משהו חזק, אולי זה בכלל למידה עצמית? לא, אז... שאת קוראת נכון, מאמרים? אז, אז שאת... אני קוראת וזה, אבל זה לא מספיק. אם אוקיי. מאמרים מדברים על הכל, הם מדברים על זה. אז מה שאני עשיתי, קודם כל אני הרגשתי, חשבתי שנייה על עצמי רגע. אוקיי, עכשיו אנחנו בקורונה. עכשיו כולם בבית, עכשיו כולם עם פיג'אמה. יואו, שני, זה מטורף. בואי נחשוב שנייה, מה את תרצי ללבוש ביום שתצאי מהבית? יואו, שני, זה מטורף שלשם המוח שלך מגיע. ברור, אני כל דבר אני חושבת. אתן מבינות מה זה אוהבת אופנה אמיתית? עזבו את כל ה-fashion lover שרושמות לכן בביו. היא אשכרה, על זה היא חושבת. לא, ואז אני אומרת, רגע, אז אנחנו נרצה לחגוג את החיים. הרי... אני אגיד לכם, קונספט מאוד מעניין, שזה גם היה בשנות ה-20. אני לא רוצה לעשות שזה משעמם, אז אני אגיד את זה בקצרה. אוקיי. לפני שנות ה-20 היה גם אירועים מאוד קשים, היה גם את מלחמת העולם הראשונה. אוקיי. והיה גם את השפעת הספרדית. אוקיי. שזה המגפה הראשונה שגפתה המון המון קורבנות, ובקורונה כל הזמן השבו את זה למגפה הזו, זה הייתה... ובעצם זה היה תקופה של המון מוות, והמון כאב, והמון אבדות. ואז הגיע שנות ה-20, כן. שבעצם היה באמת המון ספארקלס ונוצצים. אוקיי. וגם היה המון מיניות. היה פתאום, אם עד אז... שחרור. כן, אם עד אז היית לובשת רק את המחוכים ולא רואים לך אור, והסמלות. והסמלות, ושלא לך נוח.
שנות ה-20, זה פתאום פעם ראשונה הראו את הקרסוליים. עכשיו, לנו זה נראה... עכשיו, זה נראה לנו כלום, אבל זה מטורף. קרסוליים! קרסוליים, את יודעת מה זה היה להראות את הקרסוליים? זה קוקו שנל בא עם ה-New Little Dress. עם זה שלה, נכון? כן, עם השמלה הקטנה, וזה היה כאילו... זה היה מטורף. זה היה, כן, בשנות ה-50. זה גם כאילו קטע שזה השפיע מהתקופה, את צודקת, נדבר גם על זה, אבל זה היה... בשנות ה-20 זה היה מטורף, אבל מה שמעניין לראות, שכל פעם אחרי שיש משהו נורא נורא קשה, שכל העולם עובר. כן, מגיע משהו של מיניות, של עירום, של... וזה בעצם, אני קוראת לזה דחף המוות ליד דחף החיים. יו, שני. כלומר, כן. זה סופר מעניין. זה קצת עמוק, ואולי קצת חופר. אבל זה מעניין. אבל זה מעניין לראות שהיום של אחרי הקורונה, הרי בואי, הקורונה זה, אנחנו עדיין סוג של בתוך זה, כי זה קרה רגע, ואנחנו עדיין לא מעכלים כל מה שקרה. נכון. אבל זה חתיכת טרגדיה. דור שלם הלך ונעלם באיטליה. נכון. אנשים שהיו חיים עד 100, פתאום מתו שם כמו... יותר מזה, ילדים שנולדו בקורונה לא ראו בכלל גינה. ואגב, אירופה חפתה את זה הכי קשה, וחייב לזכור שמאירופה מתחילה אופנה והטרנד האמיתי. האות קוטור זה תמיד אירופה? כן, תמיד אירופה. פריז, אתה, זה עם השנים, כאילו יש גם באמריקה, וזה, הרוב זה תמיד יהיה אירופה. אוקיי. ואירופה חפתה את כל הקורונה הכי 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 קשה. ובאמת, אז אז משהו בדחף המוות הזה, שאת מרגישה שהכל של עצב ומוות וחולי וזה, אז זה בעצם דחף החיים. ובעצם מה זה דחף החיים? זה מיניות. זה מיניות ולחיות על הקצה, ויש אג'יות. בדיוק. עכשיו, מה זה מיניות? בעצם זה המשכיות. זה קיום, זה בסוף. אימאלה. כן, כי זה התשובה לזה, כי זה הכחדה. כאילו מגפה. זה כל כך מעניין. יש חרדה של הכחדה. של המוות, של הכחדה. של המוות, שלא נהיה יותר. ומיניות זה יוצר חיים. זה, אתה יוצר בעצם חיים. ופתאום ראינו שזה היה התגובה של כל עם מעצבי האופנה בזמן הקורונה. פתאום. הם עשו דברים נורא עירומים. נכון. פתאום האוטפיט היה חזייה, וזה היה נראה לגיטימי. נכון, תראי את אילי ביבר, איך היא הלכה לאפטר פארטי של המט גאלה. ברור, זה עזבי, וכל התצוגות אופנה, הכל, את כאילו בשוק, אתה אומר, בוא נראה, אין בגדים שם. מה את חושבת על זה באופן אישי? אני חושבת שוב שזה באמת היה ריאקציה לכל המגפה הזאת. כן, אבל את אוהבת? אז אני אגיד לך את האמת, אני... כי את באה גם מבית, כאילו, את שומר מסורת. נכון, אז אני אגיד לך את האמת, כאילו, הכי בכנות בעולם, אני אימא. כן. ואתה, את אפשר להגיד שזה פרימיטיבי, אפשר להגיד שלא. אבל אני, בתור אימא, קשה לי ללכת ערומה. אבל אני לא אימא, ועדיין קשה לי ללכת עם חזיית נצנצים. נכון, זה, קודם כל אנחנו גם מדינה יותר שמרנית, נכון. ממדינות אחרות. אז בואי באמת נדבר על זה, אוקיי? יש לנו טרנד. כן. איך אנחנו לא הופכים להיות קורבן אופנה? נכון. איך אנחנו עושים את האדפטציה אלינו, נכון. אל עצמנו, אל המדינה שאנחנו חיים בה, לסטטוס שלנו? נכון, אז באמת חשוב להבין שקודם כל רוב האיקוניות שלנו שאנחנו עוקבות אחריהם, כל הקיארה וכל אלה, הם לא ממש קורבן אופנה, הם כן. ממש לוקחות את זה למקום שלהם. חשוב לקחת, קודם כל לא חייב ליישם כל טרנד. נכון. אני טרנד החזייה וטרנד הירום לא מיישמת. כן. ויש טרנדים אחרים שאני כן מיישמת, יש המון טרנדים, זה לא שיש רק טרנד אחד וזהו. יש ים טרנדים במקביל, אתם בוחרות למה שאתם מתחברות, למה כן. שמתאים לכם לגוף, לא, אם משהו לא מחמיא לכם, אתם לא מרגישות בנוח איתו, אין לכם ביטחון ללבוש אותו, לגמרי. אף אחד לא מחלק לכם ציון ברחוב, אף אחד לא עם ציון, ממש ככה. אתם בוחרות מה לשים ומה בהתאם לטרנד, את יודעת, יש עכשיו את הצבע הוורוד שהוא נורא טרנדי, ויש צבע צהוב שהוא נורא טרנדי, וצבע הסגול שהוא נורא טרנדי, אז יכול להיות שצהוב את לא אוהבת עלייך. אז תדעי שהיה קטע עם הכחול רויאל לפני כמה חודשים, סורי, אבל כחול רויאל זה פשוט הצבע שאני הכי לא אוהבת. באמת? הוא לא יפה לי, אחותי. דווקא נראה שיהיה. יכול להיות שיש לי טראומה, שכשנכנסתי לאח הגדול, היו לי שתי סמלות, אחת אדומה ואחת כחול רויאל. ובחרתי באדומה, אז כאילו מבחינתי הכחול רויאל, אני לא מתקרבת. אבל כאילו, באמת ניסיתי, אחותי, הזמנתי פריטים, שמתי על עצמי בלייזר. לא הלך לי, אז כאילו נגיד זה צבע שאני לא אימצתי, אבל זה רק מדובר כאן על צבע, צריך גם לדבר על מבנה גוף. נכון. ושלא לכל אחד זה מתאים ומחמיא. לגמרי, נגיד כל הטרנד הזה של הירום והחזיות, זה לא, מישהי עם חזה גדול לא יכולה ללבוש את זה. נכון. גם על המסלול, ירו דוגמניות, היום הרי זה טרנד היותר של ה... ורייטי, כזה יותר מגוון של נשים. אבל עדיין במותגי על, לא, זה לא הגיע לשם, כאילו, הדוגמניות דיקט, כאילו. נכון, אבל יש יותר ורייטי. אומרים שזה בגלל שכל המעצבים הם
הם גייז. נכון. אז כאילו הם מדמיינים גוף יותר גברי אפילו, אז כאילו לוקחים נשים בלי שום... יש לזה כל מיני סיבות, יש גם את הסיבה הזאת, ויש גם את הסיבה שבאמת אין מה לעשות, על גוף שהוא יותר גבוה ורזה, אז יש, אז הבגד יותר, כאילו, כאילו זה פשוט נטו קולב. בנוסף, כשאנחנו רואות מישהי שהיא לא אנחנו, והיינו רוצות להיות היא הרול מודל, אז אנחנו נרצה את הבגד, את מבינה? כי אנחנו נגיד, אולי... אוקיי, את הגוף שלה אני לא יכולה להסיק. את הלו יוגה הזה שקנדל לובשת, אולי יהיה לי את הרגליים האלה. מעניין. ואז אני קונה את זה, ועדיין אין לי, אז אני אקנה את זה בצבע אחר, אולי בצבע אחר. אולי בצבע אחר כן יהיה לי את הרגליים של קנדל. כן. לא, זה פיפי. אז גם באיזשהו מקום כן רוצים ליצור לנו אידיאל שהוא לא קיים. כן. כדי שכל הזמן יהיה במרדף הזה ונמשיך לקנות. כן. זה כזה, את יודעת. זה מעניין. יש כל כך הרבה... וואו. כל כך הרבה סיבות, אבל בעיקר כל כך הרבה מחשבה, ואנשים חושבים שפעם חשבו, אני חושבת שהיום כבר יותר מבינים שזה לא ככה, אבל שאופנה זה שטחי, אבל אופנה וואו, זה לא זה שטחי. וואו, זה כל כך לא. מבחינתי אין הבדל בין אופנה לאומנות. לגמרי. אופנה זה כל כך, יש כל כך הרבה מחשבה. אני הייתי במוזיאון של דיור בניו יורק, נכון, שהיה. נכון, את בטח היית שם. תקשיבי, את יודעת, אני, שאני עוד איכשהו כן מחוברת לעולם, אני לא הבנתי עד שהייתי, מה זה הוט קוטור. נכון. באמת, אבל ואז הבנתי גם למה אנשים באמת מוכנים לשלם כסף על הדברים האלו. נכון. כי זה באמת אומנות. באמת אומנות. אומנות. זה מטורף. הדיטיילס שם, זה משהו שהוא לא נורמלי. עבודת יד שגוזרים לך פרח. איך נולד מותג על? אז שאלת אותי על זה ורציתי, אני רוצה להבין מה זה אומר מותג על מבחינתי, שנל, דיור, סן לורן. אז קודם כל בעולם אופנה זה כאילו מחלקים את זה. יש את מותגי היוקרה, על בתי האופנה הגדולים. זה מותגי על זה בתי האופנה. שזה באמת השמות שאמרת. ואז יש את האופנת ברידג', שזה נקרא גשר, שזה כאלה כמו רגנבור, שזה כאילו לא הכי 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 יקרים. אבל גם לא זולה. אבל לא זרה ומנגו. כן. וכן, אז הם באמצע, אבל הם כן יקרים ללא ספק. הם יקרים, ברור, מערכותי. ויש את הפסט פאשן וכל האפורדבול שהם בעצם לוקחים את כל מה שהם עושים ועושים בבד שאנשים יוכלו לקנות את הטרנד, אבל זה לא איכותי. כן. אז שיכולו להישאר בטרנד, אבל לבזבז על זה פחות. זה מעניין שאת שואלת את השאלה הזאת, כי אני חושבת שאנשים לא מספיק מודעים לזה כאן, אז חשוב להבין שבתי אופנה האלה, זה, הם כאן שנים על גבי שנים. זה היסטוריה, זה תרבות. זה היסטוריה, זה מותגים האיקונים, זה תרבות, זה שנים, על גבי שנים, אני מדברת איתך עוד לפני השואה, עוד לפני, בטח. כאילו זה, הם בנו את עצמם במשך כל כך הרבה זמן, וחשוב להגיד שהיו עוד שמות ועוד מעצבים שהיו איתם, שהתחילו אז והם נפלו. כלומר, אלה שעד היום, פרדה ושנל והרמס, וכל השמות האלה, גוצ'י, את יודעת, אין סוף. ואיב סן לורן בכלל עבד בדיור. ברור, ושטום פורד. נכון. ואתה, הם עשו דברים מאוד מאוד נכון, ולא רק עיצובים נכון, כאילו, הם לא רק עשו את העיצובים הכי וואו, ושמרו על איכות של הבגד, שבאמת הם לא מתפשרים על האיכות, ולא מתפשרים על הרמה, הם גם בעצם שמרו על שיווק שהוא נכון, והוא משדר את הבגד שלהם, שהוא משדר יוקרה. ומה זה שיווק שהוא משדר יוקרה? זה בעצם לא להיות של כולם. זה להיות של... שלא כולם יוכלו להשיג את זה. לא כולם יכולים להשיג את זה. מאוד פרימיום. הם לא הולכים לפי, אנחנו נמכור כמה שיותר ונעשה יותר כסף. לא, אחרת הם לא היו פה כל כך הרבה שנים. אז את אומרת בעצם שהם אפילו ייצרו פחות כדי להיות פחות נגישים? ברור. קחי לדוגמה את הרמס. בואי נדבר על זה רגע. תיק שמתחיל ב-$20,000. כאילו, בואי, לקנות תיק שמתחיל ב-$20,000, את אומרת, הבן אדם משוגע. כאילו, זה לא נורמלי. נכון. נכון? נכון. מצד שני, אנשים מתפללים, מחכים בתור, בוכים... כדי לקנות תיק של הרמס, צריכה להירשם לפגישה. עזבי, גם בפגישה, תחשבת שיתנו לך ישר, תת, מה צריך לעשות כדי להתקדם לרשימות? וגם אז יש רשימת המתנה, לפעמים גם של שנים. שנים. אז הם בעצם יוצרים ביקוש, ואין הרבה... בדיוק, היצע וביקוש. כן. עכשיו, מה שקורה, שאם, תחשבי עכשיו סיטואציה, שכל אחד היה יכול לקנות תיק של הרמס. מי היה משלם $20,000? ברור, זה כבר לא היה כל כך נחשק. אתה משלם על מה שאת... אתה רוצה את מה שאתה לא יכול להשיג, וזה בעצם הטרנד. ואתה, יש לי דוגמה שכולם התחברו אליה, שאני תמיד אומרת אותה, ולדעתי הדוגמה הכי קלאסית. מה? של איך בעצם ליצור את הנחשקות הזאת. כן, כן. למה שאנשים רוצים את מה שאין. כן. קחי דוגמה את החיסונים. הגיעה הקורונה, הגיעו החיסונים לעולם, אוקיי? תקשיבי.
אמרו, אין חיסונים בהתחלה, אי אפשר לקבל. צעירים לא יכולים לקבל, רק מבוגרים נכון. יכולים ומחלות רקע. נכון. באו הצעירים עם ההורים שלהם, דפקו בדלתות. התפלחו לתור. יצאו אחרי זה, איך שיחקתי אותה, הוצאתי חיסון. אשכרה, אני שני. התחסנתי כבר וזה, ביום, ביום שהודיעו זה לכולם, זהו. אף אחד לא רוצה להתחסן. ירידה בחיסונים. צריך לעשות קמפיין, להביא את הצעירים, להביא את הזה, להביא את הזה. ומאז אני תמיד... זה מטורף. וזה ככה, זה פשוט ככה. כשאנשים רוצים את הנחשקות הזאת, הם רוצים להרגיש שהם הצליחו להגיע למשהו שאי אפשר להגיע אליו. והם גם שומרים על הנחשקות הזאת, גם אם לא בצורה של הרמס, של הרשימות המתנה, בצורת המחיר. בדיוק. ולכן הם שומרים על זה בצורת המחיר, בצורה של מי שהם לוקחים שישווק להם את המותג. נכון. אתם לימדו אותנו את זה ב-FIT, זה כאילו, זה באמת לא יפה להגיד את זה, וזה אפילו מבאס לשמוע את זה. יכול להיות שהיום זה משתנה, כי באמת היום יש טרנד של יותר וריאטי ולקבל אחרים, אבל נגיד מותגים כמו לקסוס, כמו רולקס, כן. בחיים לא ייקחו למשל אישהו שחור. מה? כן. אני בשוק. כן, עדיין? אז זהו, יכול להיות שעכשיו זה השתנה, אבל אני זוכרת שמה שהיה לנו שאת פרק... שאת למדת את זה. למדתי לפני 5 שנים, אני זוכרת שהיה פרק שלם על זה, שזה נקרא פוזישנינג, שפשוט מותג צריך לבטא את... שלום. כן. זה מטורף. כן, זה מטורף. את יודעת, אגב, אם אנחנו תמיד מדברות... תמיד זה יהיה הלבן הזה, עם העיניים הכחולות. אם אנחנו מדברות על זה, Abercrombie and Fitch. נכון, שאני, בדיוק. מי שלא ראתה את הסרט הדוקומנטרי, דחוף להיכנס לנטפליקס ולראות, אני הייתי ילדת Abercrombie and Fitch. אני, יו, זה, גם אני, זה אחרי הדור שלנו. שלי, זה הדור שלנו, אני גדלתי על זה. וזה מטורף, כי אז זה עלה כל כך יקר ברמה של כאילו, את יודעת, אז זה היה כל כך יקר ברמה, בהקשר לתקופה שחינו בה. גם היינו ילדות, אז זה לא כסף שלך שאת מרוויחה. בדיוק, את צריכה לבקש מאימא שלך $100 לטישרט. ברור. ואגב, לא היה אכפת לי, ורק דרשתי את הדבר הזה. ואגב, אז $100 זה כמו היום $600, זה המחירים כל הזמן עולים. חד משמעית, זה היה באמת חוצפה לבקש כאילו בכלל, אבל זה לא משנה, ההורים שלנו קנו, ואנחנו היינו צריכות להיות חלק מהעדר. ואברקרומבי אנד פיץ', אגב, גם יצרו איזושהי נחשקות מסוימת, לפחות בישראל, שזה היה נמכר רק בארצות הברית. נכון. ובארצות הברית, את ממש ראית את סוג האנשים שעובדים שם. עכשיו, בסרט הדוקומנטרי, את רואה באמת מה קרה שם, זה היה גזענות לשמה. עולם האופנה הוא עולם מאוד גזעני. המוכרים לא היו יכולים להיות קהים. נכון. הלקוחות היו בוחרים את הלקוחות. הם בעצם רצו לייצר את התחושה של האמריקאי, התלמיד קולג' שמשחק פוטבול, וזה... אגב, Abercrombie & Fitch המציאו את עולם המשפיענים, היום אני ואת משפיעות באינסטגרם, שם הם השפיעו בבתי הספר. זאת אומרת, מישהו שהיה לומד בקולג' שהיה איזה שחקן פוטבול, לא יודעת מה, היה לובש חולצה של Abercrombie & Fitch, ובעקבותיו כל הבית ספר היה מגיע. זה מנהיגי דעה, היום יש לנו פלטפורמה להפיץ את זה יותר. בדיוק, וזה מובילי דעה. מובילי דעה, ואני חושבת שאם כבר, כאילו, נלך לעוד נושא, אני חושבת כאילו, אפרופו משפיענים וכל זה, אני חושבת שפשוט אנשים צריכים בחיים מתווכים. כלומר, עכשיו תינוק נולד, הוא צריך את אמא שלו, שתקריא לו סיפור, שתאבד לו את מה שהוא רואה. ואני חושבת שגם אנחנו, בני אדם, צריכים את זה. כן. ובגלל זה, תמיד שקונים משהו גם יקר, עכשיו אני קונה, לא יודעת, מזגן או בית או זה. אני אשאל, אני נגיד עכשיו סתם, ארצה בית בהרצליה, סתם לא כדוגמה. אז אני אשאל את החבר הזה שלי שגר שם ומכיר. נכון. אני לא אקנה על עיוור. נכון. את מבינה, זה תמיד אנחנו צריכים את המתווכים האלה. ובקטע הזה באמת הרשת החברתית והאינסטגרם נותן במה. הם התיווך שלנו למעשה, את אומרת. כן, הם תיווך של הרבה אנשים. שמנגישים. שמנגישים. שמעבירים מידע. והיום אנשים לא פריירים, הם יודעים לבחור את המתווכים הנכונים שהם סומכים עליהם. הוא מאוד חכם, יש לו הרבה ברירות, הוא יכול להשוות מחיר תוך דקה, הוא רואה אם עובדים עליו, הוא עושה סקר שוק. ברור, היום הם לא פריירים, ובאמת אני חושבת שמי שמצליח באמת למכור, וזה זה, מי שאמין, פשוט ככה, מי שפשוט תמיד ונאמן לעורכים כן, שלו. ומי שבאמת מצליח לייצר איזשהו חיבור רגשי גם מעבר מבחינת תוכן. נכון. שהתוכן שלך הוא אופנה. למרות שאת גם מובילת דעת קהל, אבל את גם מדברת המון על הנושא הזה, וזה מה שיפה כאן לראות, שאת בעצם יצרת קהילה נכון. שהיא סביב אופנה. זה שאת עוסקת בעוד דברים, שזה ביוטי, נכון. לייפסטייל וכל זה, זה באמת מדהים ויפה, אבל בסוף המחנה המשותף שלכם, נכון. של כמעט 30,000 עוקבים, זה אופנה. אבל לא, אבל למה
למה אני אומרת שהקהילה שלך היא איכותית? כי את לא מדברת על אופנה ב-היי בנות זה יפה. נכון. את מדברת על ההיסטוריה של זה, ובדיוק מה שאנחנו מדברות כאן בפודקאסט, ועל ה... אני מסבירה, דירן, את מסבירה את ההיגיון. בעצם אני נותנת, וזה, עכשיו עוד משהו שלא אמרתי, שאני גם בזמן התואר, אני התמחיתי בחברה שנקראת Fashion Snoop, שזו זה חברה בארצות הברית של תחזיות טרנדים. וואו. זה נתן לי המון כלים, כאילו אפרופו ששאלת אותי איך אני יודעת, זה נתן לי המון כלים. ואני, כאילו אני פשוט הבנתי ש... היום, אם אתה לא משלם המון כסף כדי לעשות membership בכל החברות האלה של Fashion Snoop וכל החברות, אין הרבה אנשים שמדברים על טרנדים מידע. למה? רגע, לקוחות ממש צרכנים יכולים לעשות מנוי ל-Fashion Snoop ולדעת? הם לא יעשו את זה כי זה עשרות אלפי דולרים. אז מי יעשה את זה? נכון, הם לא עושים את זה. מי שעושה את זה זה חברות. חברות, אוקיי. חברות עושות את זה. אלא אם כן, את ממש בחורה עשירה. מה, חברות נגיד כמו איזה fast fashion שרוצות לדעת מה הולך כאילו להיות? כולם רוצים לדעת את, את המגמות. אבל אין להם אנשים כאילו אינסייד כאילו שעושים את זה בשבילם? יש להם, אבל הם גם רוצים את הגוף הזה שמאחד להם. שעושה בטח סקרים וקומץ. עושה כל היום את הסקרים ורופורטים. כן, זה מה שעבדתי שם. כל היום הייתי עושה בעצם קולאז'ים כאלה והייתי עוברת. זה היה מעניין? זה היה מעניין, וזה במיוחד פתח לי את העיניים לדיטלס, לדברים שאנשים לא רואים, לימדו אותי שם לראות. כן. וזה ממש ממש עזר לי, כאילו. אגב, אם אנחנו מדברות על בתי אופנה, אז הקטע בבתי אופנה גם שפריטים שלהם הופכים להיות נחשקים יותר עם השנים. זאת אומרת, אני קניתי תיק וינטג' של דיור, סבבה, שהוא לפני 20 שנה. נכון. אז איך את מסבירה על זה שהמחיר שלהם עולה דווקא? אוקיי, אז יש לי שני דברים, שני הסברים לזה. קודם כל נתחיל מזה שבכלל... כי בסופו של דבר אני קוראת לזה נכס, בסוף יש לך נכס ביד. נכון, זה נכס, את צודקת, ללא ספק. אז קודם כל נתחיל מזה שווינטג' באופן כללי לא קשור למוצרי יוקרה, היום נחשב טרנד אחד החזקים, אפרופו קיימות וכל מה שאת עוסקת בו. זה טרנד ענק, אם בעבר, לפני 20 שנה, זה היה משהו של עניים, שלא יכולים לקנות. אשכרה. היום, להגיד, זה וינטג' זה כאילו סטייל. זה מקפיץ לך את המניה. ויש פרק, בפרק הראשון של And Just Like That, של סקס ועיר הגדולה. כן. שאומרים לה, וואו, איזה צמיד מהמם, החברה הזאת של, נו, של המהלימודים, של... כן. איך קוראים לה? עם העיניים הכחולות, המהממת הזאת. ואז היא אומרת, זה מותג, באמת, it's vintage. זה כאילו בין 20. הקרטייה שלי וינטג'. זה בין 20 שנה, כלומר, את לא יכולה להשיג את זה פשוט היום בחנות, זה כאילו וינטג', זה מילה וינטג' הפכה לטרנד רותח. אז זה דבר ראשון, כאילו אפרופו מה ששאלת. אבל חשוב להבחין בין שני דברים. יש בעצם בעולם, במותגי על האלה, במותגי היוקרה, יש להם שני קווים. יש להם את הדגמים הקלאסיים שלהם. עכשיו, מה זה אומר דגם קלאסי? זה דגם שהוא... תמיד באופנה, כלומר, זה דגם שהם עושים אותו כל שנה. כל שנה. יש למשל את התיק הקלאסי של שנל, שאני בטוחה שכולכם מכירות עם ה... כן, כן, ברור. זה שהם פשוט עשרות שנים עושים את אותו תיק בדיוק, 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 לא משנים שום דבר. כי הוא לא יוצא מה... הוא לא יוצא, כי הם לא מוצאים. כי הם לא מוצאים, נכון. הם כל הזמן גורמים לנו להרגיש שהוא עדיין באופנה. שזה העתיק הראשון שאת צריכה לקנות. ברור, כי הוא... אגב, זה נכון, זה באמת investment, אפרופו, כאילו, את אומרת שזה השקעה. כאילו, בואי, עכשיו אני אגיד לבעלי זאת השקעה, הוא יצחק לי בפרצוף. לא, אבל אני מרגישה שזאת השקעה. כשאני רוכשת, אני מרגישה. זה השקעה, כי המותג נשאר, המותג יישאר אחרינו, וגם התיק הזה, כי זה, הם החליטו שזה מה שיהיה. התיק הקלאסי של שנל, זה תיק שתמיד אז הם יציעו, ישנו את הצבע, עכשיו צהוב, באופנה הם יציעו צבע צהוב. כן. והם יציעו קצת, וזה יהיה קשה להשיג, וזה פשוט מעלה את הערך של זה. זה מטורף. עכשיו חשוב להגיד שהם לא מוצאים רק דגמים קלאסיים, הם מוצאים גם דגמים טרנדיים. כלומר, אם עכשיו תיק קופסה באופנה, הם יציעו גם תיק קופסה של שנל. משהו שלא בהכרח נראה אותו בשנה הבאה. נכון, או משהו שכן נראה אותו דווקא עכשיו, ואז הוא ייעלם ל-10 שנים, אבל עוד 20 שנה הוא יחזור. הוא יחזור, ואז הוא יהיה את הווינטג' והוא ייעלם מלא כסף, את מבינה? אנחנו מדרדרות כאן את כל המאזינות. לא, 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 אבל אני חושבת שגם מי שלא רוכשת צריכה לדעת, זה דברים שאנשים צריכים להבין. כן. וזה באמת קונספט חשוב, כי אני גם לא ידעתי את זה. אגב, למה אנשים, אבל אז כל אחד ירצה את התיק הקלאסי שלא יוצא מהאופנה, אבל מה, הם לא פריירים, אז מה הם עושים? מה? הוא הרבה יותר יקר. אתה הזה יקר התיק היום, הקלאסי של שנל, בואי נדבר על זה. 8,000 דולר, זה לא הגיוני. זה משוגע, למה הם כל כך מעלים את המחירים בצורה כזו? זה מטורף. אני חושבת שפשוט כל ענף היוקרה, כן. תפס על זה גל על כל הקורונה, באמת היה בהתחלה קשה עם כל השילוח והכל נהיה יותר יקר, סבבה.
אבל נהיה גם ביקוש לזה יותר. Mm-hmm. אנשים שהם היו בבתים, פתאום הם ראו ש, שגם היה את כל הקטע של הקיימות, שהתחיל לדבר נכון. שצריך לדאוג לטבע שלנו. וגם לא היה לנו על מה לבזבז. ולא היה על מה לבזבז, וגם לא ידענו מתי נצא. אז נכון. איך את תקני עכשיו משהו בזרה, אבל עד שנצא, את לא יודעת מתי את יוצאת, זה יכול להיות עוד שנה, עוד שנתיים, ויכול גם חודש אז הבא. אז את מעדיפה לקנות משהו שישאר. כן, אז את מעדיפה לקנות משהו שתמיד באופנה ללכת על בטוח, כי את רוצה שני. לקנות, הרי השופינג זה האסקפיזם הכי כיף לאישה. כמה הקניינית שלי עבדה, מסכנה במונקו. כמה אני קניתי, וכמה גם כמה גם בנות בקהילה שלי קנו בזמן הקורונה. וזה מצחיק אפילו באומיקרון, איך שהיה האומיקרון באותו רגע, כל מי שעל המקל רואה קורונה שולחת לי, תגידי איזה קרם לקנות של זה וזה וזה. כאילו תקשיבי, זה פשוט, אני לא יודעת, כאילו זה... זה מטורף. זה כנראה זה אנחנו היינו צריכים את הדבר הזה, את להרגיש שאנחנו חיות ככה, שזה ייגמר. שאנחנו עושות משהו לפחות, שאנחנו מרגישות טוב עם עצמנו איכשהו. נכון, ולחשוב שמתישהו זה ייגמר, אז כאילו כדאי להתכונן כבר. כדאי להתכונן ליום הבא, החדש של... בדיוק, וכשלא יודעים מה עדיין יהיה באופנה שנצא, אז קונים משהו שהוא יותר קלאסי, וגם פתאום כאילו אנשים גם הבינו שהדברים האלה יותר איכותיים, פתאום כן. אתה הולך לארון. פתאום זה, רואה, זה נשאר אצלך שנים. פתאום יש לך משהו שהוא שנים אצלך, ותחשבי כמה כסף כבר בפסט פאשן בזבזת מאז, וכאילו יכולת כבר לקנות משהו כזה, שעדיין ישמש אותך, הוא תמיד יהיה באופנה, תמיד יהיה קלאסי. זה מטורף. וכן, אז זה ממש מטורף. וואו. ותגידי, למה בעצם כל בתי האופנה, הם כאילו נחשבים באירופה? כאילו, למה אירופה הזאת היבשת של בתי האופנה? אז בואי נלך אחורה להיסטוריה. אני רוצה להגיד לך שלפני המון המון שנים, כשתעשיית האופנה בעצם, שהיה אז את האזור שנות ה-20, אחרי המלחמה, בעצם כל, לא היה אז אינסטגרם, לא היה רשת חברתית, לא היה שופינג אונליין, כל מה שאת מכירה לא היה, לא היה תקשורת. את היית רוצה להיות משהו בעולם, היית צריכה להרוז תיק, ולטוס לפריז, ולשבת בקפה דה פלור, זה מה שהיה. מה, בלנסיאגה הוא מספרד, הוא רצה להיות משהו, הוא כמו כולם, עזב את ספרד, והלך לפריז לפתוח שם איזה... אימאלה. כן, הוא ישב בקפה דה פלור, איפה שכולם עשו את המינגלינג, לא היה סטורי, לא היה כאילו, אוי, אני רוצה להראות שאני כאן. כמו קפה תחתית בישראל, באמת. אתה אומרים, אתה חי, אתה קיים, איך זה הולך המשפט הזה? כאילו לא. מי שלא שם לא קיים, סליחה. אני כזה, אם אתה חי... את כזה, טוב, נזרום, חיים. כן, כן. מי שלא שם לא קיים. אז כן, אז היום זה האינסטגרם, היום זה הרשת, היום זה... לצערי אומרים שזה גם הטיקטוק, אני לא שם. אוף, מה נעשה עם הטיקטוק הזה? אני לא מסוגל. יו, איזה אחות, אני טיקטופובי. אני לא שם, אני לא שם. אני נגיד עושה משהו באינסטגרם, ואני מעלה אותו גם לטיקטוק, אבל כאילו זה לא... אני אפילו את זה לא, אין, אני כל כך כאילו... זה קשה, זה עולם חרם שלנו. וזה בעיה, כי זה גודל, אבל... וזה טרנד שתופס תאוצה. וכל כך קשה להסם אותו, אבל מה אני יכולה לעשות? יו, אשכרה. אז אוקיי, אז בגלל זה בעצם זה... לא, אז רגע, שנייה. אז מה שאני באה להגיד לך, שזה הכל התחיל אז האופנה. ובעצם חשוב להגיד אבל שלא הם אלה שהפיצו את האופנה. אוקיי. את האופנה, מי שהיה מפיץ בזמנו, זה היה כוכבי הוליווד. אוקיי. שהם באמריקה. ברור, הרי מה כל העולם צורך מאמריקה? נכון, את התרבות, נכון, את הבידור, נכון. את ה... זה, ובגלל זה המון שנים האמריקאים ידועים כאל יצעני הטרנדים הכי גדולים שיש. זאת אומרת, היו מייצרים את זה באירופה. היו. ומי שהיה לובש עד היום, אגב, לרד קרפט, הם באות, הכוכבות של ההוליווד, במט גאלה, בג'יוונצ'י, בוורסאצ'ה. פראדה. נכון, אבל זה הכל אירופאי. זה מטורף. זה מסורת שנשמרה, וגם מה שמצחיק, אני לא זוכרת איזה אירוע, זה היה שנה שעברה, יש לי בלקאוט, אבל זה אירוע שכבר הוקדש לאמריקה, לתרבות האמריקאית. נו, אמריקה, זה היה מט גאלה. לא עכשיו, זה השנה שעברה. שנה שעברה גם. נכון. אמריקה פשן משהו. נכון. זה מה שהיה. אז ציפית, אמר טוב, אולי השנה יקרה כאן איזה משהו, וכולם באו מעצבים אמריקאים שטויות, אז כל אחד סיפר סיפור. יו, כל כך. זה מה שהזאת עם מרלין, לא מרלין, זה עכשיו קים, אבל זה מה שהשחקנית ההוליוודית הזאת לבשה אז, וזה כאילו עומד שבילה. חרטה, כולם מאירופה. חרטה, ברטה, על ורסאצ'ה, על פראדה, על מיומיו, תמיד זה היה. זה מטורף. תמיד זה יהיה. איך את מסבירה את הדבר הזה שהתפתח באירופה? אנחנו היהודים, בסוף בנינו את מדינת ישראל, הגענו מאירופה, הגענו כמובן מאוד מקומות מהמזרח, אבל את יודעת, העלייה הזאת לאחר מלחמת העולם וכל זה, כאילו לא הבאנו איתנו את האופנה האירופאית. למה? כי היינו צריכים להתאים את עצמנו נכון. למה שקורה כאן. אז זה נושא מאוד כאילו, מאוד חשוב. כאילו, את יודעת, אני כל הזמן אומרת, למה אין לנו כאן תרבות אופנה שאני... לא, אז בואי נגיד לך משהו מאוד מאוד מעניין. כן. קודם כל נתחיל מזה שב...
אני קודם כל רוצה להתחיל דווקא במקום חיובי. כן. שהיום האופנה הישראלית השתפרה פלאים. היום אנשים מתלבשים מהמם, לא נופלים מאירופה. נכון, אבל עדיין הדיפולט קרה... שלנו זה ג'ינס וטישרט. והרבה עדיין. קרה, נכון. אז תכף נדבר על הסיבות האלה, אבל אני רוצה להגיד שיש כאן... היה שינוי מטורף בארץ שלנו, והמון קרה בזכות הרשת החברתית. Mm-hmm. ולמה? Mm-hmm. תחשבי על זה פעם, בשביל לדעת מה אופנה בסין, מה אופנה ביפן, מה אופנה באיטליה, היית צריך לנסוע, היית יושבת בבית קפה, מסתכלת, וואו, מה היא לובשת, נכון. מה הוא לובש, היית מגיעה לארץ אחרת, זה היה כאילו, וואו, נכון. איפה אני כאילו נחתת כזה, את יודעת. בחלל. בחלל. כן. היום יש את האינסטגרם. היום את יכולה לעקוב אחרי הבלוגרית היפנית הזאת, נכון. שכולם עוקבים אחריה, ואת נכון. יודעת בשנייה מה לובשים ביפן, ואת יכולה ליישם את זה אם בא לך. היום קיארה, שאחריה הולכות המון איטלקיות, mm-hmm. וכבר כאילו זה שחף. כל מה... העולם בערך. זה כבר כל העולם בדיוק, אבל אנחנו יודעות עם האיטלקיות מה הכי נכון. אז יותר קל לנו ליישם. כן, לא היה לנו ווג, בואי חיים, אנחנו ארץ חדשה, לא היה פה ווג, לא היה אל. נכון. כל התעשיית האופנה הייתה נורא כאילו, אתה... גם ישראל תמיד מאחור בפן ישראל הזה. תמיד מאחור, בעיקר בכל המגזינים מסקרים בעיקר מעצבים ישראלים, כי כן. הם עושים איתם שיתופי ברור. פעולה, הם מפרסמים אצלם. ברור, גם מבחינת אונליין, את יודעת, אנחנו היינו כל כך... היינו מאוד מאחור. באיחור נכון, מכל נכון, העולם. נכון, נכון, ואנחנו עדיין, אבל יש שיפור. נכון. דרסתי. אבל אז זהו, לא היה לנו את כל הידע, זה לא היה מאיפה לצרוך אבל אני, ידע. אבל אני מרגישה שכשאני רואה לך, בחול... שאמרתי לך שאני רציתי ללמוד אנגלית, כן. שיגיע אותי שאני לא יכולה לקרוא מגזין אופנה כמו שצריך. כן, זה בא לך מהצורך הזה. כן. אבל כאילו כשאני עכשיו מסתובבת בחול, סתם מסתובבת ברחובות לונדון, וואלה, אני מזהה מישראלי לפי הלבוש. יש לנו איזה משהו שאנחנו אוהבים את הפשטות. נכון. אני ניסיתי לחשוב על זה המון פעמים, ואמרתי, אולי זה באמת בא מהעבודה הקשה שאבות אבותינו עשו כאילו בקיבוצים, ובזה שהיה צריך ללבוש משהו נוח, ובזה אגב שאנחנו גם חברה שמרנית. זה מה שאמרת. כל הכבוד, זה מה שרציתי להגיד לך. אז יש כמה דברים שאני רוצה להגיד על הארץ שלנו בהקשר של אופנה. קודם כל, אנחנו מדינה שמרנית, זה לא בושה להגיד, יש כאן המון זרמים, יש חרדים מאוד שצריך, שאנחנו נרצה לכבד, יש חילונים מאוד, יש באמצע, יש הכל מהכל, אנחנו בסופו של דבר חברה נורא מגוונת, ושמרנית, אנחנו שמרנים, אבל לא רק זה, יש לישראלים את ה... אפרופו, לפני שאלת אותי, למה בארץ לא מתלבשים מוגזם? נכון. שיש כאלה שמתלבשים מוגזם. בסדר, אבל למה אני בפריז באבניו, אני רואה מישהי באה, כאילו יצא מתצוגת אופנה, ואני עם הפישות שלי. אז בואי נגיד לך, בואי נגיד לכם בול. אתה יודעת מה, יש בדיחה גסה קצת על הישראלים, על המציצנות הישראלים. פעם אמרו לי, זה מישהי אמרה לי, זה מצחיק, אמרה, למה הישראלים לא יעשו סקס ברחוב לעומת ארצות אחרות? אז מישהו אמר, כי זה הארץ, יבוא אליי כל אחד, יגיד, אתה צריך לעשות ככה, אתה צריך לעשות ככה, וכל דבר מתערבים. אז עכשיו אתה איזי, עד עכשיו תדפקי הופעה, איזה סרט הזה, זה כמה אנשים יצרו אותך ברחוב, וגידו, תגידי מה עבר עליי? מה יש לך? מה חשבת? אז כל הווייב הקריאיטיבי שהיה לך על הבוקר, הורידו לך כבר את כל האוויר, כל מה שבא לך זה ללבוש טישרט וג'ינס, די, הרגתם. את כבר מחכה לטוס וללבוש שם, ושלא יתערבו לך. אז זהו, אני מרגישה באדם אחר בחול. אנחנו מציצנים כאן. כי בחול אני מרשה להתמיד לבש. ארץ ישראלית, זו אבא זה שזה אנשים חופרים. בחיים לא חשבתי לנקודה הזאת. מה? אני גרתי בניו יורק, אני, אתה את מה? אבל אני חייבת להגיד לך, התגעגעתי לזה. לך, אם אין לך בכלל ביטוח, גם מי ידבר איתך, תמותי. מי ידבר איתך, תמותי עם סמלה של פראדה, מה, מי לא מעניין. בדיוק, אז כאילו, את אומרת, זה ישראל. יו, זה גאוני. כן, די, כבר יוצא לך כל החשק לדפוק עכשיו איזה משהו מטורף כזה. אבל, אוקיי, מכל ההתעסקות הזאת באופנה, תקשיב, זאת שיחה הכי מעניינת בעולם, אבל שאני, מתוך כל זה, מתוך האהבה שלך לאופנה, את הצמחת קהילה. נכון. קהילה בועטת, קהילה מטורפת, קהילה שמדברים עליה בתעשייה, קהילה שאני הצטרפתי אליה, מאמי, כשהיו לך אולי 1,000 עוקבים. נכון, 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 ואני רוצה להגיד משהו על זה. קודם כל, זה קהילה, את היום נהיה גם טרנד להגיד קהילה. לא לך, את קורא לעצמו קהילה, כן? זה נגיד משהו שאני לא אוהבת, כי יש גם קהילה. גם אני, אבל אין מה לעשות, לא, בסדר. לא, את קהילה. לא, ברור, אני מבינה. אני, עם כל הכבוד לזה, לכמעט חצי מיליון העוקבות המושלמות שלי, קשה לי להגדיר את זה קהילה. אני קוראת להם העוקבות שלי, אני אוהבת אותן, אני זה, אבל... אז יש מלא שמצאו פה איזה גימיק שיווקי, ואומרות, אוקיי, קהילה, שזה קהילה. מה שאני לא אוהבת, נכון. ואני בחיים לא אשתמש במילה שליח, ועדיין לוקחים אותך, כי את מי שאת. כן, את לא מנסה להיות אחרת. אני גם לא מנסה להכניס את העוקבות שלי לאיזושהי תבנית, אבל אצלך זה שונה. נכון, אז אני רוצה לספר עכשיו על זה. אני רוצה לספר על זה, כי זה סיפור מעניין, אוקיי? אני לא יודעת אפילו אם את יודעת אותו. לא. לא, כאילו, את חלק, אבל
איך בכלל הכל התחיל? אז באמת, לפני הקורונה, האינסטגרם היה מאוד שונה. כן. כאילו, היה מקום מאוד מאוד בודד, זה היה מקום שאת מעלה רק את, את, את הטיולים בחול שלך, ואיזה מושלם, החיים הטובים והיפים, ולא היה תוכן. נכון, אני חייבת להגיד ששני היא הצטרפה מאוד מאוחר לאינסטגרם. מאוד מאוחר, כן. וזה היה דקה וחצי לפני קורונה, עדיין לא היה קורונה. כן. מה שקרה, אני בינואר 2019 ילדתי את אילי, חיים שלי. חמוד כזה. ולא היה לי קל, היה לי דיכאון מאוד קשה אחרי לידה. וחוויתי תחושה נורא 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 בודדה. הייתי מאוד בודדה. עכשיו, את יודעת, כאילו, את תשאלי את המשפחה שלי, יגידו, איך יכולה להגיד שהיא הייתה בודדה? אנחנו חמישה אחים, כולם חיבקו אותי, כן. כולם עטפו אותי, אימא שלי, חמותי הגיעה מניו יורק, הייתה איתי, ישנה איתי במיטה. איך הייתי בודדה? אבל זה מה שהרגשתי, זה הורמונים. פנימית. זה הורמונים, זה אחרי לידה, זה כל מיני חוויות שחוזרות עליך בתת מודע מהענקות שלך. אני, בחוויה שלי, הייתי בודדה, ולא רציתי לעשות שום דבר, ברמה שלא רציתי לדבר עם אנשים, איבדתי טעם בחיים, איבדתי כאילו לא. שיות. תקשיבי, היה לי באמת, זה היה תקופה נוראית, אז לא היה לי כוח לדבר עם אנשים, וכל הבנות שילדתי איתם, והיינו בהתרגשות כל הרעיון, כן. לא בא לי לשמוע כמה טוב להם, וכמה הם אוהבות בילד שלהם, ומצאתי את עצמי מלא שעות במיטה, ומה עושים במיטה? טלפון, מה עושים בטלפון? אין לי כוח לקרוא עכשיו כתבות, אין לי כוח לראות טלוויזיה. אינסטגרם, זה הכי פשוט, זה הכי מהיר, ואת יודעת מה? הייתי נכנסת לאינסטגרם, הייתי נכנסת לעוד יותר דיכאון. הייתי רואה כמה טוב לכולם. לאחרים. איך זאת שילדה איתי, רושמת, I'm in love, ותמונות שהתינוק מסתכל עליה, והיא מאושרת, וכל לוי דווי, ואיך זאת עכשיו בחול, ואיזה כיף לה, ואני לא אשכח שאפילו אמרתי פעם לאמא שלי, אמא, זה פשוט לא הוגן, למה לכולם טוב? ורק לי רע, זה פשוט לא הוגן. אז היא הסבירה לי, היא אמרה, זה לא שלכולם טוב, אבל זה כמו שאת לא מעלה את הרע שלך, אנשים מעלים את הטוב, כאילו, מה את רוצה שהם יעלו אותם בוכים? נכון. ואמרתי, אוף, כאילו, איזה פסה. בא לך אמת, בא לך להזדהות. בא לי אמת, אבל גם בא לי משהו שישיח את דעתי, אבל שזה לא יהיה רק איזה כיף לי ואיזה טוב לי ואיזה... לא חרת. ואיזה, ולי הכי כיף ולשלי הכי גדול. כן. וזהו, ולאט לאט התחזקתי, לאט לאט, ובסוף זה נגמר שמחקתי את האינסטגרם, ובאמת זה עשה לי הרבה יותר מה טוב. מה את אומרת? לא, כן, לא עשה לי טוב, זה רק הכניס אותי ליותר בסה, לאט לאט אילי גדל, לא התחיל לסחול, התחיל לחייך, התחיל לצחוק, התאהבתי באימהות, התאהבתי בו, כל הקונספט הזה, באמת, אין דברים כאלו, כל יום, כאילו, הפכתי לבן אדם הרבה יותר מאושר, שבגיל שנה חגגתי לו, כבר הייתי במקום אחר, הייתי מאושרת, ואמרתי, אני רוצה ללכת ללמוד נטורופתיה. וואו. אני מאוד מתחברת לזה, לא, לצערי, לא המשכתי, למדתי שנה, אבל באמת הכי נהניתי בעולם מהתואר, מהלימודים. כן. ממש מגשימת חלומות של עצמך. לא, אני הייתי במקום שפשוט הרגשתי שכאילו החיים שלי... חל למלא את עצמך. שכאילו, מה אני עושה בחיים? למה אני לא... כאילו, נכון, חזרתי לארץ, דילגנו על חלק מאוד חשוב, שחזרתי אחרי 6 שנים בניו יורק, ופה אין מה לעשות עם אופנה. לא רציתי לעבוד בחברת אופנה כשאני בהיריון. כן. כשאני בהיריון ואני... היית כבר בהיריון, אז ילדת... הייתי בהיריון בסוף התואר שלי. הבנתי. בניו יורק עבדתי תוך כדי התואר, עבדתי בחברת החזיות טרנדים, עבדתי באליטה ארי, הייתי שם בסטיילינג, הייתי שם בסחר, בכל המחלקת של הטרנדים. כן. ידעתי שאני יולדת בארץ, אין מצב שאני יולדת בניו יורק, ופתאום כאילו אני אומרת, אוקיי, אז מה יש לעשות באופנה בארץ? וראיתי שהכל זה כאילו עבודות שהן לא מתאימות למקום שאני נמצאת בו עכשיו. כן. כי אני כבר למדתי, אני כבר עבדתי, מה, עכשיו אני אהיה מתמחה של... עבדת בבית אופנה גדול. כן, אני עכשיו מתמחה של... כאילו, זה הרגיש לי כזה שאני לא... אני גם הייתי במקום אחר, כי הייתי בהיריון, ולא ידעתי איך זה יהיה, ופה ושם, ויש מצב שזה גם היה טריגר לדיכאון שלי של אחרי לידה, שלא עשיתי את זה כשכבר הייתי מוכנה, והיה לי קריירה, והיה לי זה, כאילו, כן. כזה, זה היה כזה כמו משבר זהות של, רגע, אני אמא, מה זה אומר עכשיו להיות מה אמא? מה אני עושה? מה קורה עם החיים שלי הקריירה? עכשיו? ואיפה כל מה שאני אוהבת? ואתה, עד עכשיו היה לי קל, כי הייתי בבית ספר, ועבדתי כאילו תוך כדי התואר, והייתי כן. רווקה, עכשיו כל זה כבר לא, כאילו, יש לי ילד, כל החיים שלי השתנו, כאילו, מה אני עושה עכשיו? יאו, שני מטורף. כן, כן, כן. וזהו, ואז באמת, כשחזרתי לעצמי והכל היה זה, אז אמרתי, וואו, נטורופתיה זה משהו שמאוד מעניין אותי, זה אפרופו טרנדים, זה טרנד מאוד חזק, כל האוכל הטבעי וכל הזה. נכון, ואורח חיים בריא. וזה משהו שאני יכולה לשלב עם האימהות, זה משהו שאני ממש מתחברת, אני אוהבת אנשים, אני אוהבת לטפל, לעזור. בואי נלמד את זה, וכל כך נהניתי בשיעור, אבל מה שגיליתי שם, והבנתי שיש כל כך הרבה דברים שאנשים לא יודעים. למה הם לא יודעים? בגלל אינטרסים. כי למה, הרי,
הרי בסוף, איך היום אנחנו יודעים מה בריא, מה לא בריא, מה איפה את צורחת את, את רוב המידע שלך? מהרשת החברתית בעיקר? לא, לפני הרשת החברתית. אוקיי. מהטלוויזיה, מהרופא ומהעיתון. נכון. עכשיו, טלוויזיה ועיתון, עם כל הכבוד להם, ויש המון כבוד, אני באמת, אני חולת עיתונים, חולת טלוויזיות, אבל הם לא יגידו עכשיו ששוקולד זה רע, הם לא יגידו שסוכר בילדים, אלא משמעותית את מחלות בילדים של סוכר, של סרטן. יש המון לוביסטים מאחורי זה. ברור. כן, יש אינטרסים. הם מתפרנסים מהפרסמות, והם מפרסמו נגד, אז בעצם לא יפרסמו אותם, ואז הם יקרסו, כאילו, את מבינה? ולאט לאט את מבינה שאין אמת בה. את מבינה שאין אמת, ואת מבינה כמה דברים אנשים לא יודעים, שבסוף הדבר הכי טוב, הכי טעים, הכי בריא, הכי טוב לנו, זה בעצם בטבעי. כן. ורציתי לחלוק את זה, אז סיפרתי למשפחה שלי, ובהתחלה הם התלהבו, בסוף הם אמרו לי, די, את חופרת, תפסיקי, תתרכזי בשיעור. כאילו, אכל לנו טרס, אנחנו עובדים. אז החלטת לאכול טרס לאנשים אז אמרתי, טוב, יו, אבל מה אני עושה? אני חייבת להוציא את זה. חייבת להוציא את המידע. ואז התחלתי לכתוב באינסטגרם, היה לי 2,000 עוקבים, התחיל פינג פונג, נהניתי, הבנתי. אבל כתבת על בריאות. כתבתי רק מה שהמורה אומרת, ולא, לרגע לא אמרתי, אני, כמו שהיום כל אחת אומרת, לא הייתי אמרתי להיות, אמרתי, בנות, אני עכשיו בשיעור, אני אומרת לכם, צילנתי את הלוח. כאילו סיכמתי להם, כאילו הם עכשיו איתי. אז את בכלל התחלת באינסטגרם מהתזונה? אני התחלתי, תקשיבי, התחלתי לספר את זה, ואת הפינג פונג הזה, ופתאום אני קלטתי שכאילו, רגע, אפשר גם להיות באינסטגרם, זה היה לפני הקורונה, ולתת תוכן שהוא לא כמה טוב לי, ולא כמה כיף לי, ולי יש את הילד הכי יפה, ויש לו את הבגדים הכי יפים, נכון. ואני הכי יפה, ואני הכי חכמה, ואני הכי מוצלחת. לא, יש אנשים שרוצים תוכן אחר. כמוני, שאני הייתי במיטה, והייתי בדיכאון, כן. והייתי עצובה, ורציתי אסקפיזם, והם רוצים את זה, והם רוצים גם תוכן שהוא כאילו אחר. שני, זה וואו. וככה זה התחיל, היה לי הכי כיף בעולם, אבל כאילו, את יודעת, צריך גם להיות מודע לעצמך, ואמרתי, טוב שאני. רגע, הבן שאת אוהבת קהילה, הבן שאת אוהבת אנשים, הבן שאת חולה על כל הדבר הזה, שאת מנצלת נכון. את האינסטגרם הזה, בשביל להגיע לאנשים, וזה כיף לבנות פה משהו, אבל בואי, כמה את יכולה לדבר על תזונה, יש נטורופתיות שנים שכאילו, זה מיד שאת... זה. כן, שאת רק תלמידה. אז אמרתי, רגע, בואי נדבר על זה שנייה, אני אוהבת קהילה, אני אוהבת אנשים, בשביל זה אני פה. נכון. אני רוצה לתת את המקום הזה. את גם יודעת לדבר תוכן, זה משהו שאין להרבה אנשים, גם לאינפלואנסריות הכי גדולות. את יודעת להנגיש את זה, נכון. את יודעת לכתוב את אז, זה. אז, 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 אז בואי נכתוב, אבל לא על משהו שכאילו אני סמסטר אחד לומדת. אז כאילו אמרת לך במה אני טובה. לא, בואי נכתוב על מה שכן יש לי עוגן, על מה שאני כן יודעת. בוא נה, אני כאילו ששנים התעסקתי רק באופנה. אני עשיתי משהו שכמעט אף אחד לא עשה בארץ. אני יכולה להביא דברים שאנשים צריכים שם עשרות אלפי דולרים להתחבר לפאשן סנופ. יכולה לעשות להם אותו דבר פה באינסטגרם בחינם. וליצור קהילה. והחלום שלי היה ליצור קהילה, החלום שלי היה החוב הזה לשני המסכנה, כן, כי אני כן, את יודעת מה? הייתי מסכנה בחוויה הזאת שלי. כן. הרגשת לבד. הרגשתי לבד, ואמרתי, אם יש עוד כאלה עכשיו שהם קמות, והם לא ישנו כל כך הרבה זמן, ואין להם כוח אפילו לדבר, ומרגשות שאף אחד לא מבין אותם. וזה מה שיפה אצלך, שני, את קולטת שאת הצלחת לשנות אפילו משהו בתפיסה, כי... יש, כי גם זה שדיברת על הדיכאון שלך אחרי לידה, גם בפלטפורמה שלך, גם זה שדיברת בעצם על, כאילו באת מנקודה של, חבר'ה, זה מה שמעניין אותי. ואם אתם רוצים, תהיו כאן, ואם אתם לא רוצים, אל תהיו כאן. וכל הזמן אמרתי. ויותר מזה, זה שאת מעלה אפילו את החצ'קונים שלך, כאילו זה ברמה הזאת, כאילו הפתיחות הזו. זה, שאתם לא לבד. זה פתיחות שאני רוצה להגיע למי שהייתה כמוני, לבד כן. במיטה ומרגישה של אוף, למה לכולם טוב ולי חרה? אז כאילו בא לי להגיד לה לא, לא, לא. כן. ממש לא כולם. וגם בואי, וגם לא, לא, לא כמו כולם, אבל גם בואי אני אשיח את דעתך. נכון. שזה עוד יותר אסקפיזם. יפה. בול. ואת יודעת מה? אני לא אשקר, אני לא אגיד לך עכשיו שאני אמיתית וזה אני... לרוב עם פילטרים. ואני אומרת להם, אני אגיד לכם את האמת, אני לא מושלמת, גם לי יש חוסר ביטחון. כן, גם, זה נובע. גם אבל אני את רואה. מדברת על החוסר בדיוק, ביטחון. בדיוק, אני צריכה את הפילטר הזה, אני צריכה לשים, אני יוצאת עכשיו לאירוע, אני צריכה לשים מייקאפ. כן. מה אני יכולה לעשות? מבחינתי פילטר זה כמו מייקאפ. כן. אז אני אראה גם לפעמים אותי מחוצ'קנת, אבל כן. לא, לא, אני מרגישה פחות בנוח כרגע, יכול להיות שזה עוד ישתנה. כן. לדבר כאילו, את יודעת. ואת גם עשית, אני חושבת אולי אפילו הראשונה שיצאת מגבולות הפלטפורמה נכון, הדיגיטלית. נכון, יצאתם נכון. יצאתם פיזית, נכון, עשיתם מפגש. נכון, נכון. אז בעצם, אז
באמת, כל המטרה שלי הייתה קהילה. כן. את התוכן התאמתי, הבנתי שאני רוצה לבנות קהילה. אני רוצה לתת שייכות. כן. אגב, שגרתי בניו יורק, שם יש קהילה, יש את הקהילה היהודית, ויש את הקהילה של היהודים הסורים, והקהילה של היהודים הספרדים. אבל שימי לב שהגורם המחבר זה דת. כאן גורם המחבר הוא פשן לפשן. נכון, וגם כשהגעתי לארץ, שמתי לב שדווקא דתיים, פה יש להם קהילה. הם כל יום שישי הולכים לבית כנסת, עושים את הקידוש לחיים, מזמינים, כל פעם משפחה אחרת. הרגשתי שבציבור שלי החילוני, למרות שאני כן שומרת מסורת, למרות שאני כן שומרת שבת, כן. אבל אני לא חלק מקהילה דתית, חסר לי את הקהילה הזאת, ופשוט... זה מה זה נכון. כן, הרגשתי שפשוט חסר לי, וזה היה המטרה שלי, לבנות קהילה כזאת, ו... קהילה שיתופית, וזה שאני גם... שיתופית. שאני גם כל מיני שואלת לדעתן של העוקבות. אני כל הזמן ככה זה מתחיל, ואני רוצה להגיד לך שהיו שואלים אותי מלא, בהתחלה היה לי 5,000 עוקבים, איך את מקבלת את השטאפים האלה? כי באמת היה לי שטאפים מה זה טובים, כן. כאילו ממש, שטאפים וואו. והוא אומר לי, מה זה, איך הגיע, איך זאת עם 5,000 עוקבים, כאילו, ואיך היא מגיעה לכל זה? ומה שהם לא יודעים, שאני הגעתי לזה בזכות זה שהבנות בקהילה שלי, אחת עובדת כאן, אחת עובדת שם, אחת עובדת כאן. זה ממש קונקשן, זה נטוורקינג. לא, הם פשוט ידעו שאני יודעת על מה אני מדברת. זה לא עכשיו לבוא לבוס שלך, זה לא לבוא לבוס שלך ולמכור מישהי שאת פשוט אוהבת כאן בקהילה שלה. כן. בוא'נה, היא יודעת על מה אני מדברת. יש כאן מישהי שזה. אבל יש כאן גם את העניין באמת של התגובתיות של הקהילה. זה של כל הפינג הזמן הזה, פינג פונג. שזה מה שיפה. שזה מה שחשוב לי. זה רק מדגיש שזה לא הכמות, זו האיכות. בדיוק. וזה כל הזמן מה שאני אומרת, יודעת, אני גם מרצה על רשתות חברתיות וזה... זה באמת, מספר העוקבים לא משנה זה כאן. זה לא משנה זה כאן. קשור לזה שיהיה קואליטי של העוקבים, זה שבסוף לא משנה, זה באמת... ולא מספר הלייקים, ולא מספר ה... אני חושבת שבסופו של דבר, מה שאת יצרת, זה עניין של הזדהות. נכון. אוקיי? זה באמת העניין הזה, כמו שנגיד, אני הייתי בפריים טיים באח הגדול, ובאמת אנשים התחברו אליי, כי עברתי סיפור של שברון לב שכל אחת חוותה. אז כאילו זה נורא קל, אז כאילו את עברת באמת את הסיפור שלך עם דיכאון אחרי לידה. לא, אבל דווקא הרבה לא יודעים את זה. כאילו, זה לא משהו, אני לא אוהבת לבוא... לא, אבל את באת מזה. זאת אומרת, כן, זה מה שגרם לי לרצות להיות, כאילו, לבנות קהילה. בדיוק. וזה היה נורא קל להתחבר למסרים שלך. הנגשת אותם. כן, לא באתי ממקום של, אוקיי, יש לי הכל, גרתי בניו יורק, אני יודעת אופנה, וזה וזה וזה. ויכול. באתי מלמטה, כן. באתי ממקום שאי אפשר לרדת ממנו יותר, כאילו כזה. ותגידי, לא חשבת פעם לקחת את הידע הזה, ולעשות דווקא חברת ייעוץ לחברת אופנה? זה מה שרציתי, כן. רציתי להיות טרנדולוגית, שיהיה לי חברות ייעוץ, אבל כמו שאמרתי לך, אני... המטרה שלי בסופו של דבר זה כמה שאני אוהבת אופנה, כמה שאני אוהבת טרנדים, כמה שיש לי ידע בזה, המטרה שלי זה אנשים, כן. המטרה שלי זה קהילה, המטרה שלי זה שייכות, זה חברות. זה מטורף. זה מה שרציתי, זה מה שהייתי צריכה, ומשם באתי ולשם אני הולכת, זה האהבה שלי, ובגלל זה אני באמת עושה המון פעילויות שהן לא רק וירטואליות. נכון. אני נפגשת עם הבנות, אני עושה איתם כל הזמן, יש לנו, למשל עם קירסטס, אנחנו, אני עובדת איתם, אז הם עשו, עשינו כזה שהם מביאים את הבנות למספרה, והם עושים להם... אני כל הזמן משלבת הקהילה שלי. גם יש לך קבוצת וואטסאפ? יש לנו קבוצת וואטסאפ ש... זה מטורף. מותר עד 266, אז אין יותר מזה, אבל אני, מבחינתי זה קבוצת מיקוד שלי, אני כל הזמן מתייעץ איתם, אני שואלת אותם, אני מבקשת מהם, אני כאילו ממש ממש שני, ככה. זה וואו. זה לא כזה וואו, כי לא נעים לי מבנות שלא שם, אז אני משתדלת. לא, אז למה את לא פותחת כמה? כי אני לא יכולה. אז תפתחי בטלגרם. לא, אז פתחנו, זה לא עבד. אני צריך לך שטלגרם זה לא כמו וואטסאפ. כן, לא. אין, לא הסתכלתי. טלגרם, אני רק מעבירה שם קבצים. נכון, טלגרם. אומרים גם עכשיו שטלגרם זה, לא ידעתי, אבל אומרים שזה של בוגדים ומסוממים. מסוממים, כן, אבל בוגדים לא ידעתי. למה? כי אפשר למחוק את השיחות. למה? לא, נראה לי אפשר למחוק את השיחה. לא, יש שם שאומרים שכאילו כל הבוגדים אומרים את הטלגרם, שזה טרנד שלהם. טוב, אז בוגדים לטלגרם, בנות איכותיות לשני. יום שני, את יודעת כמה זמן דיברנו? כמה? איזה שעה וחצי. יואו, אימא, צריך לסיים. איזה כיף. אנחנו מעלה, אבל יש עוד מלא דברים לדבר עליהם. אז תראי, פסט פשן סתם, לא, אבל תבואי לכאן עוד פעם. יואו, היה לי הכי כיף בו. גם לי, אני מרגישה. אז יהיה עכשיו פודקאסט, בואי ניפגש. מעלה, בואי נלך לקנטינה. בואי נלך עכשיו לקניון. סתם, לא, אבל שאני גם הייתה בחתונה שלי. אימא, דנית, תקשיבי, תמיד, דנית, מה שאני אוהבת בדנית, זה שהיא פשוט בן אדם עם וייב טוב. חיים שלי. את פשוט בן אדם, זה מצחיק, אני גם עוד באח הגדול אהבתי אותה. תביני. שעברו כמעט 10 שנים. 10 שנים. 8 כזה, 8 וקצת. כן. אבל באמת, יש בך משהו שהוא נורא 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 נותן אנרגיות חיוביות, וזה משהו שמאוד חשוב לי גם במשפיענים, וגם בכלל, כאילו בהמון אנשים שהם אינפלואנסרים. בסוף אתה רוצה אנשים שהם יהיו אנשים
שהם חיוביים. נכון. ואת הכי חיובית, את אור, שלי. ואת כיפית, ואת תמיד מפרגנת שלי. לכולם. וגם כל מותג שמדבר איתי עלייך, אומר, אין, דנית היא הכי אהובה עליהם. די! כי, פשוט, כי היא מפרגנת, כי היא נותנת, כי באמת היא בן אדם פשוט טוב, אין לה טיפה את זה. ואיזה כיף שהתחברנו דרך האינסטגרם. כן, לא ציינו את זה. נכון, תראו מה זה, תראו מה הפלטפורמה, באמת, ממש, וירטואלית ממש. יכולה לייצר. וואלה, אני ושני בקשר ממש כאילו ממש, טוב. אני אוהבת אותך, ואת אני, באמת, ואנחנו צריכות יותר. אנחנו צריכות יותר, ואנחנו חד משמעית צריכות לעשות פגישה, ואני מגיעה לחופשה הבאה של הפדריישן. פדקיישן, יו, חלום. לא, תראו. רגע, אז אני עושה פעם בשנה חופשת פדקיישן, זהו. שזה הכי כאילו פן בעולם. שזה פאשן ווולנס וטירוף, ואימא לבדבה. מתי החופשה הבאה? אולי תבואי בספטמבר, אולי תבואי. יאללה. תבואי להרצות. נו. חלום, יאללה. אנחנו נבוא, וגם העוקבות שלי יגיעו. בנות, אתם שומעות טוב, יש לנו כאן. נורא קרת. תפרתי הרצאה מטורפת כאן. אחרי זה נצא לחשבונית. יואו, אז היה לי כל כך כיף, אבל אנחנו נעשה עוד פרק, ובלי קשר. תודה רבה. נשאר גם אנחנו. אז שאני יפה שלי, תודה רבה שבאת. חברות, עד כאן שיחת בנות. וואי, איזה כיף היה. יואו, ממש כיף. כאילו כשעשיתי את שיחת בנות, לזה התכוונתי. כאילו ישבנו עכשיו אצלי בסלון ודיברנו. תקשיבי, זה גאוני הפודקאסט הזה. עכשיו אני מבינה למה זה טרנד. את מבינה? ובחול זה אימאלה. אני יודעת, זה מטורף. עכשיו אני מבינה, זה מדהים. תודה שהזמנת אותי. תודה שהקשבתם, בנות. ברור, אם אתן שומעות אותנו בספוטיפיי, אפל פודקאסט או גוגל פודקאסט, תלחצו מעקב כדי לראות הפרקים הבאים, ואם אתן צופות בנו ביוטיוב של עוד יותר, תעשו סאבסקרייב. תודה לצוות שלנו, לנועה בין, העורכת הראשית של עוד יותר, ולגיא דוד מנהל האולפן. תודה לכן שהאזנתן. מוזמנות לכתוב לנו בתגובות ביוטיוב או באינסטגרם, או שלי, או של שני, או של עוד יותר. פרק חדש יעלה בראשון בעוד שבועיים, בפרק הבא תהיה איתי כאן חברה אחרת, בנושא אחר שאתן תבחרו. ביי! ביוש! עוד יותר, הפודקאסטים של ישראל. הוקלט באולפני אדיו, המשווקת את ספוטיפיי בישראל.